אשקלון. אנחנו בפתיחה של חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, ולדאבוננו הרב, רוב היהודים בעולם בכלל לא יודעים מה זה. בכלל לא יודעים מה זה חודש אלול. הם לא יודעים מתי זה, הם לא יודעים מה זה, הם לא יודעים מה זה ראש השנה. מבחינתם ראש השנה זה מה שנקרא באנגלית New Year's Eve. שנה חדשה של הגויים, כמו של הגויים יש שנה חדשה. לסינים יש ראש השנה. גם ליהודים יש ראש השנה. אז אם מילא היינו מדברים על יהודים באמריקה או בחוץ לארץ, בכלל באירופה, שהם לא יודעים, אז הם מבינים למה, מה, גדלו בגלות, כמו גויים, הלכו לפאבליק סקול, אז מה אתה מצפה כבר מהם? אבל הבעיה שאני מדבר על כאן, פה בארץ, כמעט כל החילונים, ראש השנה בשבילם, זה יום של פיקניק בכנרת. מנגל, מתקות, סעירה בכנרת, אילת, טיולים, זה מה שזה. אנשים עומדים להישפט מול בורא עולם על נצח נצחים שלהם, מה יעלה בגורלם, בגורל הילדים שלהם, הנכדים שלהם. הרי מה קורה? יש כאן תגובת שרשרת. אם אדם עכשיו נשפט לרע, להשפיע על ילדיו, על נכדיו, על כל השושלת שתצא ממנו, או לטוב, אם אדם יגזר לו גזרה טובה, אם יגזר לו שידוך טוב למשל, אישה טובה, צדקת, צנועה, בעלת אמביציה, תדחף אותו קדימה לעבודת השם, זה ישפיע עליו ויהיה לו ילדים הרבה יותר טובים, והם יהיו בישיבות הכי טובות, ויהיה לו נכדים הכי טובים, הכל ייגזר בראש השנה בעוד חודש. מי יהיה חולה, מי יהיה בריא, מי יהיה מאושר, מי יהיה אומלל, מי יבכה 30 שנה רצוף, מי יצחק 30 שנה רצוף, הכל ייגזר. ויש כאלה אנשים שבזמן שידונו בתיק שלהם, יהיו עם הקרס שלהם בחוץ, מפצחים גרעינים, כמו קופים בספארי. ככה הם יישבו בכנרת, הם עלו קרס בחוץ עם בירה, והשטן מביא את התיק שלהם לפני בורא עולם, ריבונו של עולם, הנה פלוני בן פלוני, בוא נדון בתיק שלו. השטן זה התובע, פרקליטות. ואז יבוא הסנגור, הסנגור צריך להגן עליו, הוא מסכן, הוא יהיה בצרות, מה הוא יגיד כבר בעדו? איך שהשטן יציל, ברגע של יום הדין, איך נראה אותו פלוני, נסתמו כל טענותיו. רגע, ריבונו של עולם, מה אני אעשה? יש לי קליינט, אני צריך להגן עליו, אבל מה אני אעשה? אין לי מה להגיד בעדו. לא שבת, לא תפילין, לא דרך ארץ, לא צניעות, לא יושר, לא חסד, לא תפילות, לא כלום. מה כן? גנבות, שקרים, רכילות, לשון הרע, חילולי שבת, ניאופים, פגם העיניים, פגם הברית, חוסר אמונה, זה מה שיהיה. האדם עומד וידונו אותו, וזה לא משנה אם הוא חרדי, אם הוא חילוני, אם הוא גבר או אישה, צעיר, מבוגר, כולם עוברים בדין. כולם עוברים לפניו כבני מרון, כמו שמעבירים את הכבשים, אחד, שתיים, שלוש, צובעים את העשירי, העשירי הולך לבית המקדש, הקדש. הכבשים עוברים, יש פתח קטן, כולם רוצים לברוח, כולם, אחד, איך אומרים, one at a time, אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. ועוברים לפניו כולם. הארי הקדוש אומר, יש איזה רגע בדין, בראש השנה, שפתאום אדם מרגיש חרדה של איזה דקה. מרגיש כזו מועקה בלב, זו השנייה שדנים אותו. באותו רגע. עכשיו, רק שמה, במקום שזה ייקח 4 שנים, בתי משפט, הפסקות, עוד פעם בית המקדש מתכנס. שמה זה לא עובד ככה, שמה זה מהר. הכל עובר במהירות, זה מקום רוחני.
אין שם פיזיות. לא לוקח זמן עד שמגיעים, עד שפותחים, עד שקוראים. אין, זה לא עובד ככה. הכל במהירות, בשניות. כל השנה של הבן אדם עברה בכמה שניות. כל מילה שיצאה לו מהפה, כל מה שאמר, כל מה שהשתוענתה לו, כמה שדיבר עם ילדיו, כמה תורה למד, כמה כילל, כמה שיקר, כמה תכמן, איזה מזויף הוא, הכל עובר ברגע, טק, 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 במהירות. בן אדם מסוחרר, הוא משתגע. אם אדם היה, אדם שמגיע לבית דין של מעלה אחרי 120 שנה, אז הוא משתתף במשפט של עצמו. אז הוא בטרגדיה נוראית שם, טראומה, שהוא רואה מה מציגים נגדו, הוא משתגע, וואו, איפה אני אתחיל לרצות את הדין על כל זה? עכשיו הוא עדיין, הבן אדם, הוא עוד לא משתתף עדיין במשפטו. וכמו האדם שהיה באמריקה, עשה שם איזו עבירה, וברח לארץ, הגיע בית המשפט, דנים בתיק בלעדיו, שואלים את העורך דין, איפה הקליינט שלך? אומר, נעלם. טוב, עד שהמשטרה תמצא אותו, שומעים צד אחד, דנים אותו כך וכך שנים מאסר. מה הסיפור? הוא לא שם, זה לא משנה. יגיעו אליו. בסופו של דבר יגיעו אליו. ואתם יודעים שאדם נשפט שהוא לא שם, בדרך כלל זה אפילו יותר גרוע. שהוא שם, אולי יש לו מה לענות. אנחנו עכשיו, כמו שאמרנו, חודש קריטי נכנס, אפשר לתקן עדיין, אפילו שהשנה הייתה נוראית, נאמר, באמת אדם לא שמר. יש הרבה אנשים שהיו דתיים פעם וירדו מן הדרך, והם המסכנים הכי גדולים בכדור הארץ. אין אדם יותר מסכן מיהודי שנולד לבית חרדי ולמד שבת מההורים ולמד כשרות ולמד את האמת של התורה, ולמד מה זה יום הדין, ויודע את הכל, יודע מה זה ראש השנה, יודע מה זה כיפור, מבין מה זה שבת, אותי ביני וביניכם, מבין כמה חמורים, איסורי, חוסר צניעות, להתלבש לא צנוע, ללכת למקומות שאסור ללכת, ים מעורב, דיסקוטקים, ברים, מקומות של חילונים, לפרוק עול, למרות בבורא עולם, הכל במזיד. יש הבדל ענק, ענק בין העונש של אדם שנולד חילוני ולא יודע שום דבר מהחיים שלו בזכות אוריו, שהם בעצמם לא יודעים כלום, שדנים אותו, מקבל את העונשים שמגיעים לו, אבל בקטן, יחסית לזה שנולד חרדי. זה שנולד במקום של חרדים, תפילות, ישיבה, לימדו אותו גמרא, או שהיא הייתה בבית יעקב, והתאוות שלהם הכריעו אותם ובעטו בבורא עולם בחוצפה ובעזות פנים, כפויי טובה שאין דוגמתם, ואחר כך עוד הם באים ונותנים נאומים. אני הייתי חרדי, הייתי חרדית, הייתי זה, הייתי זה, מספרים סיפורים, כאילו כמעט כל אחד מהם ממציא איזה סיפור שהיה להם רע, שהבנים התעללו בהם, שעשו להם כך. אני אומר לכם, ניסיון, 80% מהסיפורים האלה הכל שקרים והגזמות. כבר כמה פעמים חקרתי חלק מהם, ומה שהם מתארים כהתעללות זה היה פיקניק. החילונים עוברים פי אלף יותר התעללויות, והם לא נותנים נאומים נגד המורה בבית ספר גורדון. למה? זה חלק מהחיים, האווירים. אבל הם מחפשים תירוץ כדי להצדיק את הדרך הרעה שבהם הם בחרו. אז כל דבר שהם רק יכולים לתלות בו, הם תופסים, תולים בו. אבא שלי הקשוח, אבא שלי החמיר איתנו, המורה בבית הספר, המורה, המנהל, כל אחד מהסיפורים שלו. הקהילה, החומות, לפעמים יש אמת בדברים. מה שאמת, אמת, צריך להגיד. אסור להחביא על האמת. אסור, כתוב, מכסה פשעיו לא יצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם. מי שמחפש לחפות על הפשעים שלו ועל השקרים, אין לו סיכוי להצליח. זה רק עניין של זמן עד שהשם יחשוף את הכל. ככל שהוא יחביא את השקר יותר זמן, ככה זה יכאב יותר כשזה יתפוצץ לו בפרצוף. הבעיה הגדולה ביותר, כמו שהתחלתי בראשית דבריי, שרוב האנשים בעם היהודי, ואפילו כאן בארץ,
ישראלים וישראליות שיש להם סבות חרדים, דתיים, רבנים, שהם נולדו כאן ממש 100% כמו גויים. אין בהם שום דבר יהודי, ברוב הישראלים שחיים פה, כלום. לא שבת, לא חגים, לא יום כיפור, לא שום דבר, לא תפילות, לא תפילין, לא צדקה, אלא כל היום זנות, עריות, ניאופים, לשון הרע, חוסר אמונה, ביזיון של התורה, כפיות טובה לקדוש ברוך הוא. 50, 60, 70 שנה הולכים לעבודה, הולכים לטיולים, נוסעים לים, נוסעים לבר, נוסעים לדיסקוטקים, עושים עבירות בלי סוף, ומי נותן להם את הכוח? אותו בורא עולם שהם בועטים בו ויורקים עליו כל יום, הוא זה שנותן להם את הכוח ואת החמצן לקום בבוקר, ללכת לחנות, לפתוח אותה בשבת, להדליק אש, לרמות הקליינטים, לעשות את כל מה שהם עושים, הכל 60-70 שנה. אותו בורא עולם מחיה אותם. מי נתן להם אישה? מי נתן להם ילדים? מי נתן להם כסף לקנות מכונית? מי נתן להם וילה לגור בה? מי נתן להם את כל זה? הם חושבים שהם עשו משהו בעצמם? אפשר להזיז אצבע ללא בורא עולם? ללא הכוח שהוא מחיה את הבריאה כל רגע? הרי כדור הארץ הוא נראה ענק. ערב טוב לכולם. טוב, זה הצטה מאוחרת קצת. עכשיו אני יכול להשתמש במחברת. אז מי נותן להם את כל הכוח? בורא עולם. הוא נותן להם את הכוח. הבריאה, כדור הארץ, זה מקום גדול מאוד. מאוד מאוד גדול. אבל באמת, כל כדור הארץ הענק, זה הכל אשליה. ידעתם את זה? איזה גודל של כדור הארץ, הים, האוקיינוס, המדינות, אתה טס במטוס, אתה מסתכל מלמעלה, אתה רואה אין סוף. כל זה, אם לרגע אחד מסלקים את ההשגחה של בורא עולם, לרגע אחד, מה הפירוש? כל העולם הזה זה תנועה מהירה מאוד של אטומים, מי שיודע קצת פיזיקה. יש גרעין, יש אטום. והאטום הולך בצורה כזאת של שמיניות, במהירות אדירה. בניינים ענקיים, ענקיים, 100 קומות גודל, אם מפסיקים לשנייה את תנועת האטומים, הם יורדים לפירור, גרגיר של אבק. זה המסה שלהם. בניינים ענקיים, אפילו לא גרגיר של אבק. כל כדור הארץ מחישוב פיזיקלי, אם מפסיקים את תנועת האטומים, הכל יורד כמו בלון כזה שדורך לגודל אחד של מסטיק עגול, של חצי שקל, כזה גודל. זה כל כדור הארץ. מיליארדים של אנשים, מיליארדים של בעלי חיים, מיליארדים של בניינים, מערים, נחלים, אוקיינוסים. הכל נכנס בגודל אחד של מטבע. שמעתם? זה מה זה בורא עולם, תנועת האטומים. הכל במהירות, זה בורא נפח. כל עולם החומר זה בלוף ענק. וכולם כאן מאוהבים בחומר שלא קיים. כל החומר זה בלוף. יש רק רוחניות, רק בורא עולם. כל השאר זה בלוף. וכולם עזבו את האמת ודפקו בשקר. הלכו אחרי ההבל ויהבלו. זה רק כתוב. זהו זה, זה המציאות. אדם משקיע בגוף שלו 99% מהחיים שלו. על היופי שלו, על השיער, על השיזוף, על הדיאטה, על הבגדים, על השעון, על אני יודע מה, על אור, על הקרמים, על הפצעים, הכל על הגוף, על האוכל, על הסטייקים, על הבירות, ועל הוויסקי, ועל הספורט צד, ועל השרירים. כל החיים שלו על הגוף. שלא שווה 10 שקלים במעבדה כימיקלית. כל הגוף, תפרק אותו, מינרלים, מלח, מים, מימן, חמצן, כל הגוף לא שווה מחיר של פרוסה אחת של פיצה. זה כל הגוף. זהו. כמובן שאדם מת או נדרס, לא טובים על 10 שקלים כמובן, כן? כולם מבינים ש...
דובר כאן על תביעה של מיליונים. למה? כי האדם לא נמדד לפי הערך של הגוף. הוא נמדד לפי ערכו הרוחני. כמה שהאדם ערכו הרוחני יותר גדול, ככה גודל התביעה גדלה בהתאם. וזה מבינים. אז מה אני מסביר כאן? יש לנו בעולם הזה תכלית. יש סיבה למה הבורא ברא את העולם. העולם לא נברא לתוהו. יש לעולם הזה מכוון. לעולם לא מצאנו שנבראה איזושהי יצירה ללא תכלית שקדמה לבריאה. אני אסביר. סדר הדברים הם כך. קודם כל, הבורא שברא את העולם רצה איזה משהו. היה לו רצון. רצה. מה הוא רצה? רצה לתת מהטוב שבו לעוד מישהו. יש לי כל כך הרבה טוב. מה זה שווה שזה הכל אצלי? אין למי להעניק את זה. חבל. בואו נעשה חסד. מצוות חסד. נעניק לאחרים. מה שווה כל זה אצלי, אצלי, הכל נשאר אצלי. בואו נחלק את זה לאחרים. אבל אין למי לתת. אין נבראים עדיין. יש רק עולמות רוחניים ואין שם אף אחד. ריק. אין נשמות. אין גופות. אין עולם החומר. אין כלום. אין גלקסיות. אין שום דבר. מה עשה הבורא? החליט לברוא עולם. זה לא רק עולם, זה עולם עם מערכת של מיליארדים של מיליארדים של גלקסיות שהם כולם בתנועות, כולם מסתובבים סביב כולם ואף אחד לא מתנגש בשני. מערכת אדירה. מי שילמד קצת אסטרונומיה, רק מזה צריך לחזור בתשובה. לא צריך יותר מזה, מה? ככל שהאדם יותר חכם, מספיק דוגמה אחת מהטבע, הוא כבר מבין יש בורא לעולם. וגם מבין כמה הוא ענק וכמה הוא כל יכול. איזה אדיר הוא. הרמב״ם כותב, ככל שהאדם יראה ויתבונן יותר בתבונה, בגדלות של בורא עולם, בכל פרט ופרט בבריאה, כך הוא הולך ומתאהב בו יותר. וזה פירוש הפסוק שאומרים כל יום בשמע ישראל בבוקר ובערב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. פירוש, אתה חייב להיות מאוהב בבורא עולם. והרמב״ם כותב איך האהבה שיהודי צריך שתהיה לו לבורא עולם, איך, איזה מין סוג של אהבה זו? בדיוק כמו אהבת גבר לאישה. גבר שיתאהב באישה וזו אהבת חייו והוא רוצה להתארס ולהתחתן איתה, ויש תקופה מסוימת עד שהוא יכול להתייחד איתה ולעבור איתה לגור באותו בית ולהיות בעל ואישה. כל התקופה הזאת היא של עד שסוף סוף זה יהפך לחוקי ומותר וכולי, הוא יוצא מדעתו מרוב עושר וחיסופים, והוא רק עליה חושב והוגה בה תמיד, איך שהרמב״ם אומר. כל פעם נגיד בימינו שהטלפון מצלצל, הוא רץ מהר לבדוק אם זה היא. כל פעם עכשיו אומרים יש כאן איזה מישהי דופקת בדלת, הוא רץ לראות אם היא באה לבקר, או אני יודע מה, כל דבר ודבר הוא רק חושב איך זכיתי, איזה עושר, איזה מזל. זה מין סוג כזו של אהבה שתופס לו 90-95% מהמוח. הוא כבר לא מרוכז בעבודה, כבר לא מעניין אותו הקליינטים, כבר לא מעניין אותו כמה כסף יש בקופה היום, הוא כבר לא מתקשר לפועל כל שעה, איציק, כמה עשינו בשעה האחרונה? לא מעניין אותו, למה? הראש שלו עכשיו אצלה. וואו, איך זכיתי, סוף סוף זכיתי. ככה אדם צריך להיות מאוהב בבורא עולם. אלא מה? כשאדם מתאהב באישה, הוא רואה את המוצר לפניו. יש אישה, רואה איך היא נראית, היא מוצאת חן בעיניו, רואה את המידות שלה. אז הוא יודע אם הוא אוהב אותה או לא, אם זה הטעם שלו או לא. בורא עולם הוא נעלם. סוג ההתאהבות בבורא עולם, זה לא שאתה רואה איזה דמות, ולפי הדמות הזאת מוצא חן או לא מוצא חן בעיניך. זה סוג אחר של התאהבות. ההתאהבות בבורא עולם, אומר הרמב״ם, צריך לבוא דרך הבינה והשכל, לא דרך חמשת החושים. גם חמשת החושים משחקים כאן תפקיד, אבל בעיקר דרך הבינה. מה זה בינה? שאתה רואה איך הוא יצר זכר ונקבה שיכולים להוריד נשמות לעולם. מכלום
מטיפה, טיפה, נוזל, יוצא אדם לעולם עם מוח, עם ורידים, עם לב, כבד. כשאתה מסתכל על הגלקסיות, איך כל המיליארדים שלהם הם מיליארדים נעים בתנועה סיבובית, ויש כאלה שחותכים להם במסלול והם לא מתנגשים אחד בשני, אלה פלאים. ואתה מסתכל על כדור הארץ שהוא קטנטן כמו קלמנטינה קטנה, קטן כזה. וכל הזמן נופלים מיליונים של אסטרואידים מהכוכבים האחרים שהם ענקיים, מתפוצצים חתיכות בגודל של מדינת ישראל. יורד עכשיו בחלל חתיכה ענקית כזאת בגודל של כל המדינה, ועובר לך ליד כדור הארץ, והכדור הארץ ממשיך ללכת, ועוד חתיכה נפלה, וחתיכה בגודל של תל אביב נפלה, וחתיכה בגודל של ירושלים נפלה. כל הזמן נופלות חתיכות לחלל ענקים, וגושי קרח ענקים, ושיטפונות. יש גלקסיות, יש כדורים, יש כוכבים שמגיעים ליד השמש פעם בכמה זמן, פעם בכך וכך שנים, והם מצופים ב-100 מטר קרח. מרוב שהטמפרטורה שם נמוכה, מהרגע שבורא עולם ברא את העולם, כבר זה נברא כקרח, כי זה מקום קר מאוד, רחוק מאוד מהשמש. אבל פעם בכמה זמן זה מתקרב פתאום לשמש, והשמש זה 2 מיליון מעלות צלזיוס, במכה על הקרח הזה, נהרות, נהרות של מים בגודל של אוקיינוס, נמסים ברגע, בשנייה, נמסים, ונשפחים לחלל. זה מה שאנשים אומרים בטיפשותם, ראיתי עכשיו כוכב נופל, רואים איזה שובל של אש בשמיים, חושבים שזה כוכב נפל, אין כזה דבר כוכב נופל. יש קרח, כמויות, אלפים, מיליונים של טונות של מים, שברגע אחד נמסים ונשפחים לחלל, והשמש נהירה עליהם, אז זה נראה כמו קו של אש. וכל זה עובר ליד כדור הארץ, ונופלים גשם של מטאורים, וכדור הארץ, איך אומרים, הכלבים נופחים והשיירה עוברת. והכדור הקטנצ'יק הזה, עם 7 מיליארד איש, עובר ועובר ועובר ומתקיים, והכל כרגיל, ושום חתיכה לא פגעה פה כדי לרסק פה את הכל. ליתר דיוק, פעמיים כן פגע. פעם אחת בשנת 1904 בסיביר, נפלה חתיכה ענקית במדבר של קרח, לא מדבר של חום, מדבר של קרח בסיביר, מקום של מאות אלפי קילומטרים שאין שם אף אחד, לא גרים שם, זה הכל קרח. שם זה פגע, זה את כל כדור הארץ. אם זה היה נופל מקום אחר, עשרות מיליונים היו נמחקים, בניינים, כל העולם הזה היה נגמר. ופעם שנייה במדבר באריזונה שם פגעה חתיכה, עשתה חור במדבר של 17 קילומטר. אולי יותר, זה הגודל של כל אשקלון. חור כזה במדבר. תארו לכם שזה היה נופל על מנהטן, או על תל אביב, או על פריז. במכה, גוש כזה של סלע. בום! מרסק פה את הכל. גם אלה שלא היו שם, היו בצד השני של הכדור, החיים שלהם היו נגמרים. הכל מערכת הבנקים, הכל היה קורס. צבא, אטום, דליפות. הכל היה נגמר. זה היה יכול לפגוע רק במדבר הזה או במדבר הזה. פעמיים זה פגע, פעם בקרח, פעם בחולות. למה? כדי להראות לך ממה אני מציל אותך כל 3 שניות. כל 3 שניות. היה צריך ליפול עלינו אחד כזה לפי סטטיסטיקה. למה הדבר דומה? תאר לך עכשיו בן אדם עומד, ויש כיתה של יורים, ככה איזה 100 חיילים עם רובי אוטומט, אוזי, מכוונים עליו, ואז אחד אומר, תשמע, אתה צריך לרוץ מהצד הזה של האולם לצד השני, נגיד 50 מטר. אתה צריך לרוץ ואלה צריכים לפגוע בך. אם עברת, עברת. אם לא עברת, התגדל והתקדש מרבה. אומר, מה, אתם משוגעים? איפה יש לי סיכוי 2 צעדים אפילו אני לא יכול לעשות? 100 חיילים בנשק אוטומט, תתתתתתת, ככה כולם. איך יכול להיות שאני אזוז? מילימטר אני לא אזוז. נכון? מבחינה הגיונית אין שום סיכוי. זה בדיוק מה שקורה פה בכדור הארץ. מבול של מטאורים נופלים. אבל הוא בין כולם איך שהוא עובר. הכל עובר ליד.
ולא רק זה, בכל החלל הענק הזה, האינסופי, חלל הוא אינסופי, אינסוף, יש כדור אחד קטנטן, כדור קטנטן, זה כדור הארץ, והוא עומד במרחק מסוים מהשמש, כדי שעד שהטמפרטורה של השמש תגיע לכדור הארץ, היא יורדת משני מיליון ל-30 מעלות צלזיוס. זה מאפשר חיים, אנשים חיים. כל מקום אחר בחלל, אם הכדור היה שם, אי אפשר היה לחיות כאן. או שהיינו קופים ברגע, או נשרפים ברגע. המקום היחיד ביחס לשמש, לירח וכו', שכדור הארץ יכול היה להיוורא בו, זה בדיוק איפה שהוא. מתוך אין סוף אפשרויות, הבורא דאג לשים את הכדור במקום היחיד באין סוף חלל, אין סוף. לא מדובר על כמה מיליוני קילומטרים או כמה מיליארדי קילומטרים. אין סוף, לנצח. תיסע ותיסע עם חללית, תיסע ותיסע, זה לא נגמר. בכל האין סוף הזה יש רק נקודה אחת. נקודה אחת, רק פה אפשר לחיות. ושם הכדור נברא. ויש כאן עוד אנשים חסרי שכל, תכריח לי שיש אלוקים. אני לא מאמין. היה פיצוץ, מקרים ככה, מיליארדים של מקרים התחברו להם. יש אדם נורמלי, אדם שאומר כזה דבר, אם היה היגיון בעולם הזה, מיד לא צריכים להשפז אותו בבית משוגעים. גם אם הוא שופט בית משפט, זה לא משנה. אדם שאחרי מה שהוא רואה, עדיין שואל אם יש בורא לעולם או לא, אדם כזה צריך להיות בבית משוגעים, הוא מסוכן לציבור. מסוכן, מה? הוא נורמלי? הרי אם אדם יבוא ויטען שהבקבוק הזה, כמה שווה הבקבוק הזה? אפילו לא שקל. הבקבוק, הזכוכית. אם אדם יבוא ויטען שזה נברא בפיצוץ מקרי בפח זבל, היה איזה, לא יודע, איזה לחץ בתוך הפח, פום, התפוצץ משהו שם, איזה בטריה, ולא יודע מה קרה, חול מחוף הים אף באוויר והתחבר לו, ומי שבא איזה טמפרטורה מהמדבר וחיממה את החול, ואיכשהו הם נדבקו כולם ויצאו כזה שקוף ויפה, וידעו בתחתית להיות בדיוק עגול, ותראה איך עשו פה קווים, ובאה מדבקה, והדביקה על זה קינלי, ומכסה נסגר, והטבעת התחברה לבד, ויצאו כאן קווים שאפשר יהיה לסובב בקלות. יבוא אחד ויטען מה שעכשיו אמרתי, מה יגידו עליו? מסכן, יאללה, מה נעשה מסכן? בוא נעשה לו מגבית אולי, לא. מסכן, איך אומרים? נכון או לא? אבל זה שהפרופסורים העלובים פה באוניברסיטה מדברים ככה 50 שנה, על כל העולם, לא על הבקבוק של השקל, על מוח של אדם הם ככה מדברים, על כל הגלקסיות הם ככה מדברים, על 2 מיליון סוגים של בעלי חיים הם ככה מדברים, רק על החמצן לבד, אתם יודעים ליצור את האוויר שיש כאן, יש שילוב, חמצן, חנקן, ממן, זה כמה דברים, האוויר זה לא רק חמצן, רק 23% זה חמצן, שם זה מרכיבים אחרים. אתם יודעים שהתרכובת של האוויר היא מושלמת. מה הפירוש? אם היה 30% חמצן, בפעם הבאה שאיציק היה מדליק סיגריה, כל כדור הארץ היה עולה באש. כי חמצן הוא מוליך אש. ברגע אחד, הכל היה נדלק. ואם היה יורד מ-23% נגיד ל-18 או 16% חמצן, בן אדם יוצא מהבית, משתהל, נחנק, לא יכול לנשום, כולם צריכים להיות עם בלון חמצן. אי אפשר לחיות, אי אפשר לשכב במיטה, יש לך בלון חמצן עליך, כל רגע לרוץ לחנות, שיטען לך, מאיפה גם היינו מביאים חמצן, אם לא היה לנו מספיק באוויר. אי אפשר היה להתקיים לרגע. אז איך הקדוש ברוך הוא מבסד שבאוויר תמיד יהיה בדיוק מה שצריך? איך? לפי מספר העצים בעולם. העצים קובעים את האיזון. אם יש יותר מדי עצים, הם מסננים ופולטים חמצן. אז החמצן עולה. ואם יהיה פחות מדי עצים, אז החמצן ירד. זאת אומרת, בורא עולם בהשגחה שלו, שימו לב, העולם לא יכול להתקיים בלי השגחה כל רגע ורגע. חייבים כל הזמן לעמוד על המשמר, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל.
כל הזמן לדאוג, הנה מיליון עצים ישרפו, מיד קרן קיימת, מבצע של נטיעת עצים. גדלו יותר מדי עצים, אוריקן, הפיל אותם, שרף אותם. שריפה בלוס אנג'לס, כבר יומיים הקבעים לא משתלטים עליה. או החליטו הממשלה לבנות עוד 200 בניינים, צריך עצים, השלדים, הכל, אז מורידים עצים, טק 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 טק, יש ביקוש, בונים, או נולדים עוד אנשים, אז צריך לבנות עוד בתים, הכל מאוזן על חוט השערה. לא יום יומיים, אלף שנה או אלפיים, מבריאת העולם ועד היום. אפשר להגיד שהדברים האלה נהיים לבד, כל כך הרבה מיליארדים של מרכיבים ואין אף טעות. מי הוא זה ואיזה הוא שיגיד את השטויות האלה? אז למה באמת אנשים עם תואר באוניברסיטה מדברים כאלה שטויות של אנשים חסרי שכל? לא בגלל שהם באמת מאמינים למה שהם אומרים. מבטיח לכם, אין אחד מהם שמאמין לזה. אתם לא מאמינים לי? תביאו את מי שאתם רוצים, נעשה לו מכונת אמת. ותראו שהם לא מאמינים לשטויות שהם מוכרים לכם באוניברסיטה. הם לא מאמינים, כי עובדה, שאם תגיד לו את מה שאמרתי לך על הבקבוק, הוא יגיד, אתה משוגע. אז אם אני משוגע, אתה משוגע בריבוע כפול 700 מיליון. נכון? משוגע קטן ומשוגע גדול, לא? אז מה אתה? סותר את עצמך. אז למה אני נותן לכם עכשיו את כל הסיפור וההסבר הטבעי הזה וכו'? כי זה בדיוק מה שהרמב״ם אומר. ככל שאתה תלמד יותר את הדברים האלה, אפילו שאתה לא איזה תלמיד תורה או גמרא או זוהר, רק מזה לבד היית צריך להיות צדיק יסוד עולם, עבד השם כל רגע ורגע. הוגה בה באהבתו תמיד. וואו. איך אמר איוב? מבשרי אחזה אלוה. אני לא צריך עכשיו ללמוד תורה בהכרח כדי לדעת שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. מספיק שאני מסתכל על הגוף. מסתכל על הגוף שלי, אני רואה את אלוקים. ציפורניים. מקרה, בקצה של האצבעות עשו לך ציפורניים. תאר לך חיים בלי ציפורניים. מה זה ציפורניים? זה לא שווה 10 סנט. מה זה ציפור? זה כלום. בלי זה אי אפשר לחיות. צריך, זה תופס, אתה קחות... החיים בלי ציפורניים הם כבר בלתי נסבלים. אצבע אחת פחות, נהיית אומלל, לא יכול לכתוב, לא יכול לתפקד. משנה לך את כל החיים. כל פרט ופרט. אז אדם מסתכל בחיים שלו, מסתכל בגוף שלו לבד, רואה רק איך תינוק מהשנייה שהוא יוצא ממעי אמו. איך שהראש שלו נשלף החוצה, אתם יודעים כמה ניסים קורים באותה שנייה שכל אחד מהם הוא כנגד כל הסיכויים? כל החורים שהיו סתומים, פתאום הוקוס פוקוס, כולם נפתחים באותה שנייה. אין לה מדע הסבר. איך החורים האלה יודעים להיפתח עכשיו? וכל החורים שהיו פתוחים, מיד נסגרים. יש חורים שאם היו פתוחים במעימו, היה לו הרעלה, הוא היה מת עתינו, היה נחנק, מת, חייב שזה יהיה סגור. איך שהוא נשלף, הכל משתנה, חבל הטבור, הכל, פתאום יכול לנשום, ולא עברה שעה, ומה התינוק עושה? אמא שלו מחזיקה אותו, כאילו שיש איזו יד שתופס את הראש שלו ומביאה אותו לבקבוק שממנו צריך לנוק. איך הוא יודע איפה זה? איך תמיד הוא מחפש את זה? שמתם לב לתינוקות? תינוק בן יומו. איפה הוא יודע ששם האוכל? ראיתם פעם ביצה של תרנגולת? ביצה של תרנגולת. הנה הביצים שאנחנו קונים פה בחנות. קליפה לבנה, בפנים יש לבן וצהוב. איזה מהם זה האפרוח? הלבן או הצהוב? מה אתם אומרים? הצהוב? אז כשעושים ביצה עין, אוכלים את האפרוח? אז למה זה לא בשרי? ככה אי אפשר לאכול את זה עם גבינה צרורה, ככה זה, וזה עם הטוסט. זה היה אמור להיות בשרי, לא? ואם הלבן זה האפרוח, אז גם כן, הביצה צריכה להיות בשרית, לא? מה אתם אומרים? למה ביצה זה לא בשרי? זה אפרוח, לא? לא התפתח בה. זה לא יכול להיות מבעה, יכול להפסיק.
התשובה רבותיי, לא הלבן ולא הצהוב זה האפרוח. הלבן והאפרוח זה האוכל, הלבן והצהוב זה האוכל של האפרוח. אז איפה האפרוח עצמו? האפרוח עצמו זה גרגיר כזה קטן של זרע בגודל אלפית המילימטר. אי אפשר לראות אותו, צריך מיקרוסקופ. איך שהתרנגולת מטילה ביצה, יש בפנים חיים. מה? גרגיר אבק קטנטן שצריך מיקרוסקופ כדי לראות אותו. עוד קצת זמן הוא יתפתח לאפרוח וישבור את הקליפה. למה יש בפנים לבן וצהוב? כיוון שבורא עולם קבע שהאפרוח יהיה בתוך מכסה סגור ומנותק מן העולם, אין לו דרך לפנות לאימו לאוכל, דאג להכניס לו את כל מזונותיו בתוך הביצה, עד היום שהוא יבקע את הביצה. מה הוא צריך? לבן וצהוב זה האוכל שלו. ויש כאן אנשים אומרים, מי יפרנס אותי אם אני לא אלך לאוניברסיטה? אותו אחד שמפרנס את האפרוח. אין לו תואר ראשון. הנה אוכל. מי מפרנס את ההודי, העובד אלילים, שמשתחווה לבודה כל יום? מי מפרנס את היתושים, שהם תמיד יודעים איפה לנחות בדיוק? שמים ספרי, מרדימים אותך, לוקחים את הכמות דם שלהם, עפים, ואז הגירות מתחיל. תהליך של שנייה. יתוש יותר מתוחכם ממסוק אפאצ'י, שמשלמים עליו 30 מיליון דולר. יתוש! אתם יודעים איזה חיישנים יש לו? איזה כושר דיוק, איזה תמרון. אתה ראית מסוק שיכול לתמרן ככה? הוא עומד עכשיו, מישהו בא להתקיף אותו, תוך אלפית השנייה הוא נותן המראה הפוכה, ככה. תוך שניות, וככה באוויר, ולך עכשיו תפוס אותו. אין מסוקים כאלה. אם היה לנו כזה מסוק, אין. ויש עוד כאלה אומרים, זה לבד נהיה. לבד. הכל לבד. עכשיו שאדם מתחיל לראות כמה גדול השם, מה רבו מעשיך השם, מעוד עמקו מחשבותיך. שומעים? כשאדם מתחיל להבין, אז נכנסת לו אהבה לבורא עולם. ואז הוא מרגיש בושה גדולה, איזה פלגמת הייתי. איזה, תראה, איזה אפס אני. איך אני חשבתי כאלה מחשבות של מפגר, איך? אז הוא מתבייש. אז פתאום הוא פותח ספר, מתחיל לקרוא מסילת ישרים. מה זה, יואו, יש תכלית לבריאה. זה הסדר. בורא עולם רצה משהו. מה הוא רצה? להטיב לעוד מישהו. אז הוא ברא נשמה. אדם הראשון, זה נשמה שממנה התפצלו כולם. ואמר לו, הנה, אני שם אותך בגן עדן. יש עצים, פירות, מלאכים שרתו אותך. ואני רואה שגם זה לא טוב שתהיה לבד, אתה צריך גם אישה, גבר צריך אישה, לא טוב להיות האדם לבדו. אעשה לו עזר כנגדו. כנגדו זה מולו, כנגד. כנגד זה הכוונה ממול, שתעמוד מולו. אעשה לו עזר כנגדו. הגמרא אומרת, זכה עזר, לא זכה כנגדו. יש אנשים, האישה שלהם זה סם החיים. יש אנשים, האישה שלהם זה סם המוות. איך זה נקבע? לפי איך שהבן אדם, ככה מזווגים לו משמיים. זה גמרא. גמרא במסכת סוטה עמוד ב', גמרא אומרת. אמר איש לקיש, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. מה הגמרא שם אומרת? פרוצה לרשע, צנועה לצדיק. פלא, למה שמגיע לנשים אין צדקת ורשעית? מה, אצל האישה אין צדקת? אין רשעית, רק אצל הגבר יש צדיק ורשע. אצל האישה התורה נוקטת בלשון אחרת לגמרי. צנועה או פרוצה, זה הכל. לא מעניין אותי כלום חוץ מזה. הצנועה, את בת שלי, את מייצגת אותי בכבוד, את בת של מלך. את מסתובבת כמו בהמה ברחוב בלי בגדים, את רשעית, ואין אפילו טעם להגיד את המילה הזאת בכלל. פרוצה, זהו, פורצת גדר. פורצת את כל הגדרים.
אני בראתי אותה בן אדם והיא החליטה להיות בהמה, ללכת בלי בגדים. בהמה הולכת בלי בגדים, אין לה בושה. אדם צריך להתבייש, בלי קשר לדעת. זה בלי קשר לדעת. אני אשאל אתכם שאלה. מהו הסממן שמסביר שהאדם הוא חכם? איך מודדים חוכמה באדם? איך יודעים אם אדם יש בו דעת או לא? מסתכלים עליו? יש אנשים, אתה מסתכל עליהם? איך עכשיו אתה יודע, אם אתה רואה אדם ברחוב, איך אתה יודע אם יש בו דעת או לא? כל מה שאתם אומרים נחמד, אבל לא נגעתם בנקודה עדיין. רבותיי, לפני שאני אומר לכם על התשובה, דבר קצת מבהיל, אפילו מטריד. מי שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. יש מצווה לרחם על אנשים. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא חנון? אף אתה חנון. תהיה כמוני, אני מרחם על הבריות. ורחמיו על כל מעשיו כתוב. השם מרחם על יתושים, מרחם על פילים, על קופים, על גויים. מרחם גם על יהודים, ודאי. אלא יש גם כאלה שהתורה בעצמה אומרת אסור לך לרחם עליו. מה ריבונו של עולם, בן אדם מסכן, תראה אותו שוכב, בוכה ברחוב, אל תרחם עליו. זה מגיע לו, עזוב אותו ככה, אל תרחם עליו. במי מדובר? במי שאין בו דעת. אז תשאלו, מה, מי שנולד אהבה עליו אסור לרחם עליו? מסכן לו, עד רבה צריכים לרחם עליו כפול, החיים יתחזרו אליו, לא? הוא לא מבין כלום, כבר בכיתה זרקו אותו, בכיתה א', מתמטיקה קיבל אפס, אנגלית קיבל אפס, זרקו אותו מכל בית ספר. חיים שלא יתחזרו אליו, מסכן, אז הוא עכשיו מנקה רחובות. לא מספיק, הוא סבל בגלל שאין לו שום חינוך. אז אדם כזה אסור לרחם עליו? איזה היגיון יש כאן? התשובה רבותיי, אדם יש בו שלושה רבדים של חוכמה. חוכמה, בינה ודעת. חוכמה, בינה ודעת. חוכמה זה אינטליגנציה. שומע את הפרטים, אתה מבין. בינה זה היכולת להבין דבר מתוך דבר. אמרו משהו, לא אמרו הכל. מתוך הסיפור הבנת גם דברים אחרים. אמרו שהיה בוץ על השטיח, הבנת שזה שהיה שם, באותו יום היה גשם. איך? כי יש בוץ. עקבות של בוץ. הכניס איתו בוץ, אז בחוץ ירד גשם. אבל לא אמרו את זה בחדשות. אבל אתה מבין לבד. כן? אמרו לך שאיציק הוא נכנס עכשיו לבית של משה, וידעת שבבית של משה יש כיכר לחם על השולחן, ואתה מכיר את איציק, איציק יש לו תאבון ברוך השם. מה הבנת מהסיפור? שכיכר הלחם נעלמה בתוך דקה. אז לא אמרו אבל בסיפור, אבל איך הבנת את זה? כי ידעת שזה איציק. אם זה היה אבי, אתה יודע ששלושת רבעי כיכר נשארה שם. איך אתה יודע את זה? אתה מכיר אותם, יש לך בינה. אתה כבר עושה אחד ועוד אחד, זה נקרא בינה. אז מה זה דעת? לא כתוב מי שאין בו חוכמה אסור לרחם עליו. זה באמת לא אשמתו, השם ברא אותו עם שכל מוגבל. מי שאין בו בינה, מה יעשה מסכן? המוח שלו לא חריף, הוא לא בלש. הוא לא מבין דבר מתוך דבר. זה מה שנקרא בלשון העם, אבל. לא מבין, ראש סתום. אז גם כן לא כתוב שאסור לרחם על אחד כזה. אדרבה, אחד כזה צריכים לרחם עליו. על מי אסור לרחם? מי שאין בו דעת. אז מה ההבדל בין דעת לחוכמה ובינה? חוכמה ובינה בטח שתרחם עליו, אבל על הדעת, אם אין בו דעת, אל תרחם עליו, תיזהר, זה עבירה לרחם עליו. אז מה זה דעת? היכולת לקחת את כל מה שרכשת באמצעות החוכמה והבינה וליישם את זה למעשים. היית בשיעור תורה, שמעת את הרב קורא פסוק מהתורה אחרי שהוכיח לך שאת התורה שלנו
אדם בשר ואדם לעולם לא יכול היה לכתוב. מראה לך ראיות בתוך הספר, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, דגים, כוכבים, חידוש הירח, קודים, נבואות. אתה רואה שאת התורה שלנו, רק זה שברא את העולם יכול היה לכתוב. ואז אתה קורא שם בתורה, מחלל שבת מות יומת, ונכרתה הנפש ההיא מישראל. ואתה יודע על עצמך שאתה מחלל שבת, כי כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ואתה יודע שאתה מדליק אש בשבת, ואתה מניע את המכונית בשבת, ואתה משתמש בכל מיני דברים שאסור בשבת. אז עליי מדובר. עכשיו ראית את זה בתורה, ואתה נכנס למכונית בשבת ומניע. זה נקרא אדם שאין בו דעת. ועליו אסור לרחם. מה שהוא קיבל, מגיע לו. אל תרחם עליו. הוא הביא את זה על עצמו. מי שאין לו חוכמה, לא הביא את זה על עצמו. תרחם עליו, הוא מסכן. מי שאין בו בינה, הוא לא הביא את זה על עצמו. הוא מוגבל. לא כל אחד נולד עם מוח מחשב. מי שאין בו דעת, הוא פושע. למה הוא ראה את הפרטים והתעלם מהם, ועכשיו הוא צריך לשלם את המחיר, ואין לך מה לפקוט עליו. באבות רשעים, רינה. רינה זה שמחה. שהרשעים משלמים את מה שמגיע להם, אל תשב ותזכה ותהיה צבוע יפה נפש. זה מה שהשם אמר בתורה. ולא לא כמו שחלק מהדרשנים מסלפים לציבור את התורה. זו התורה האמיתית. צדיק מגיע לו טוב ורשע מגיע לו רע, ואם זה לא יהיה ככה, רואי לנו. הרי כתוב, 13 עיקרים של התורה הקדושה. יש 13 עיקרים שעליהם עומדים, עומדת כל היהדות. כל היהדות עומדת על 13 עיקרים. זה בניין עם 13 עמודים. אתה מוריד עמוד אחד, כל הבניין נופל. אין לה, בין עמוד לעמוד נאמר יש 40 מטר. אז באמצע יש עוד עמוד, אז זה 20, 20 ו-20. תוריד את האמצעי, נהיה 40 ו-40, כל האמצע של הבניין נופל. אין לו את היכולת להחזיק כזה בניין. צריך עמוד אמצעי. כולם יודעים, כל ארכיטק יגיד לך את זה. ברגע שאתה מוציא את אחד מ-13 העיקרים של היהדות, פגמת בכל המערכת. אתה לא יכול להתגייר אם אתה גוי. אם אתה אומר, אני מאמין ב-12 עיקרים, אבל העיקר הזה לא בשבילי. תחזור לקריסטין ולכנסייה שלך ועזוב אותנו בשקט. לא מגיירים אותך. למה? אבל אני מאמין בהכל, חוץ מזה, מה? 99% לא טוב? מדברים כאן על העיקרים. ואחד העיקרים של היהדות, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא משלם שכר לצדיקים ומעניש לרשעים. ואם זה לא יהיה ככה, אז כל התורה חס וחלילה תהפך לשקר. אם מישהו חושב שעל ידי שהוא ימשיך להיות מסורתי, נוסע בשבת, מנשק מזוזה, אבל אתם יודעים, עושה מה שבא לו בעצם. והוא חושב שהסוף שלו יהיה כמו הסבא שלו, שהיה צדיק במרוקו, בתימן, או לא יודע איפה. אז הוא חולם. ואם הוא חושב שהקדוש ברוך הוא ירחם עליו ביום הדין, בגלל שסוף כל סוף הוא לא שנא את השם, הוא לא מהשמאלנים, הערב רב, שכל היום מגדפים ומסלפים ומלחמים בתורה באינטרנט. לא, עוד הרב, אני לא אנטי תורה. אתה יודע, אני, מה אני אעשה? אני חילוני. אני, אתה יודע, אני, איך אומרים, העבודה שלי, אני עובד בחגים, בשבתות, אני יודע מה, יש לו תירוצים. אבל חס וחלילה, אני לא נגד בורא עולם. אתה יודע כמה אני אוהב את השם? יותר ממך, כבוד הרב. אני אוהב אותו. ואולי באמת הוא מדומיין עד כדי כך שהוא באמת חושב שהוא אוהב את השם. זה כמו אחד שיורק ובועט באשתו כל דקה ואומר לה, איך אני אוהב אותך, תראי איך אני מראה לך את זה. מה היא תגיד? אולי הגיע הזמן שתתחיל לסנות אותי. עם אהבה כזאת, עדיף כבר תן לי שנאה, כן? אתם הבנתם מה מדובר פה? אז מה זה אין בו דעת? ברגע שהוא מראים לו את האמת והוא מתעלם ממנה ולא מעביר את מה שהוא רואה למעשים, התורה אומרת, אדם כזה אין בו דעת. עכשיו אני שאלתי שאלה, איך יודעים על אדם שיש בו דעת? זה עוד לא עניתם. איך יודעים? מה, הוא מראה לנו תואר באוניברסיטה? זה נקרא שיש בו דעת? יש לו כיפה על הראש, זה מראה שיש בו דעת? הוא בנה בית כנסת? מה, איך יודעים שיש בו דעת? אז אני אענה לכם.
בתורה כתוב שהאדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ברא אותו ואת אשתו, הם לא ידעו כלום הרי על העולם. למשל קין שהרג את אבל, הוא לא ידע שעכשיו הוא ייקח אבן ירביץ לו על הראש, הוא יישן ולא יקום. מאיפה הוא צריך לדעת את זה? הוא בחיים לא ראה דוגמה של אדם שמת או רצח. סתם, הוא היה עצבני, היה לו תגובות אינסטינקטיביות, הכניס לו כמה מכות עם, עם האבן בראש, ופתאום הוא מת. ואז הוא הבין, קום אבל, מה קרה? אתה יושב יותר מדי זמן, קום. הוא לא קם, עוד יום ועוד יום, הוא לא קם, אז הוא הבין מה שפה קרה. אבל זה לא היה כמו עכשיו, אנחנו אחד מאיתנו, אם ייקח אבן וירוצץ למישהו את הגולגולת, אבל אנחנו מבינים שנהרוג אותו. סיפור אחר לגמרי. אז מי יותר פושע, קין או אנחנו? אנחנו. כי קין לא ראה, אנחנו כן ראינו, זה ההבדל. אבל אדם הראשון וחווה, הם היו עירומים, מסתובבים בלי בגנים, מול החיות, מול כולם, ככה מסתובבים עירומים. והקדוש ברוך הוא אמר להם, אל תיגעו עדיין בעץ הדעת הזאת. גם זה יגיע. בינתיים, אל תיגעו בעץ הדעת. והנחש בא ופיתה אותם, והם אכלו מעץ הדעת, ואיך שנכנסה בהם דעת, מה הייתה הפעולה הראשונה כתוצאה מכך? הם הסתכלו, וואו, איזה פדיחות, בושות. תראה אותנו, אנחנו ערומים. מה, זה אשתך, מה אתה מתבייש? הם רצו להתחבא. החביאו את עצמם. מאיפה הם ידעו שזה בושה? רואים שהסימן המובהק ביותר, אם אדם יש בו דעת והשם אוהב אותו, זה אם יש לו בושה וצניעות. ואם אין בו בושה וצניעות, הוא בעל חיים לכל דבר. כלב, סוס, חזיר, אין שום הבדל בינו לבינו. ואישה שמסתובבת ערומה ברחוב, ככה שמסתכל עליה כבעל חיים. בדיוק. וזו בושה גדולה. ושימו לב, אצל אנשים לא אומרים צדקת. זה טוב, זה גמרא מפורשת, סוטה עמוד ב'. אלא, צנועה או פרוצה? צנועה לצדיק, פרוצה לרשע. זהו. אצל גבר גם יש פרוץ וצנוע. גם אצל גבר יש צניעות. אבל אצל גבר יש עוד הרבה דברים. לימוד תורה וכל מיני שאר הדברים. לכן אצל גבר הגמרא משתמשת במילים אחרות. אבל אישה, רק דבר אחד, כדאי לך, תדעי לך שזה הכל. תשמרי שבת, יפה מאוד, קבלי שכר. תאכלי כשר, יפה מאוד, קבלי שכר. תעשי חסד, קבלי שכר. כל מה שתעשי, קבלי שכר. אם לא בעולם הבא, לפחות בעולם הזה. תהיי פרוצה, איבדת את הכל. מחטיאת הרבים. תהיי צנועה, הרווחת כבר בגדול. את כבר במצב מעולה. מצווה אחת, להתלבש צנוע כל הזמן, כבר את במצב מצוין. את לא מתלבשת צנוע, כל הטייצים האלה, כל המיני, כל החציות הקצרות, כל השרוולים הקצרים, הכל כאן פתוח, בלי בושה, הכל צמוד לגוף. אני הראיתי תמונה בדף פייסבוק שלי, שנת 1900, חוף הים של גויות. יושבים שם אנשים, גויים, גויים. כל הגויות שם בתמונה, אתם יכולים לראות בשחור לבן, כולם באו עם סמלות שאפילו הקלות בבני ברק לא מתלבשות היום, בזמן החתונה. מטר וחצי רוחב, הכל מפוח, מכסה את כל הגוף, עד לכאן. כל השרוולים, הכל מכוסה. ועוד כובעים שמכסים את השיער, ועוד מטריה להגן מהשמש. ככה היו הגויות באות לחוף הים לפני 120 שנה. לא היה כזה מושג לחשוף ידיים או רגליים או שאר דברים. אז יש אנשים אומרים, העולם השתנה, העולם מתקדם, העולם כבר לא פרימיטיבי, מתקדם לבאר שחת, לאן מתקדם? יש מקור באיזשהו מקום שהעולם מתקדם במשהו? רק מדרדר מבחינה רוחנית. הרי הגמרא אמרה, לפני שיבוא משיח, יהיה חורבן רוחני שלא היה בהיסטוריה, עד כדי כך שהגדירו את הדור שלנו, שלנו, שלי, שלכם, של כל אלה מסביבנו, כפני הדור, כפני הכלב. פני הדור, כפני הכלב. משווים אותנו לכלבים שנופחים, רוצים לרצוח בן אדם שעובר לידם. לא עשה להם כלום. ומה כתוב שם? החוצפה תסגה, יראה חטא ימאסו,
חוכמת סופרים תשרח, חורבן רוחני. לא סובלים רבנים, מלכלכים עליהם, קוראים להם בשמות, כותבים נגדם באינטרנט, עושים עליהם כתבות בטלוויזיה, הכל שקרים וסילופים ומגמתי, ולהשחיר כמה שרק יותר. איפה זה היה בהיסטוריה של עם ישראל כזה דבר? רשעים תמיד היו, תמיד היו, תקראו את התנ"ך. מה, בתקופת דוד המלך לא היה רשעים? הבן שלו היה רשע גדול, אבשלום, מה? אם היה אחד כמו אבשלום היום, כל העם היה חונק אותו. לא מתבייש, יוצא נגד אבא שלו ככה בפרסיה. אבל מה? כזה דבר כמו שנהיה היום, המונים, בלי שום בושה, ביזיון של התורה, ביזיון של, של השם, ביזיון של הרבנות, זה לא היה מעולם. יש עדות, לא כולם שם דתיים, אבל שבא לשם חכם, לעיר, איזה כבוד, חכם, נשאר להם את זה מבית אבא, מבית סבא, הם לא דתיים בכלל, בכלל נשוי לגויה. כשהרב יבוא אליו הביתה נגיד לאיזה עניין, לקחת כסף, הוא אומר לגויה, תגיד לו להיות בבית. מה? הרב מגיע, לוקח כיפה, שם, מכבד. הוא אומר לה, תלכי לחמש שעות, לכי נקחי קרדיט קארד, לכי תטיילי במול, בקניון. מה קרה, נהיית נדיב? על חשבוני, קחי. למה? בטעות הרב לא הראה אותה. בושה, לא נעים לו, מתבייש. אבל יש כאלה, תדאגי טוב טוב שתי בשולחן, שיראה שאני מצפצף עליו. אלה לא יגידו לנו מה לעשות. ככה יש גם כאלה. זה הגמרא הזהירה, הגמרא אמרה, לפני שהמשיח יבוא, תתכונן. החוצפה תסגה, מלשון סי, פסגה. לא היה מעולם כזה מצב נוראי בעם שלנו כמו עכשיו. מעולם. לא מבחינת פריצות, לא מבחינת שנאת חינם, לא מבחינת חוסר דרך ארץ, לא מבחינת כל מה שקורה. מדי פעם מקבלים פסק זמן. מדי פעם יש איזו רגיעה. מפסיקה שנאת חינם, מפסיקה לשון הרע. מה? מקבלים קצת פגזים על הראש, אז מפסיקים לרצוח אחד את השני. יש עכשיו בעיה אחרת, האויבים יורים עלינו פגזים. אז פתאום נהיה אחדות לאיזה יום יומיים. מפסיקים הפגזים, חוזרת האיבה. עוד פעם הכתבות, עוד פעם התגובות, הכל כרגיל. עולם כמנהגו נוהג. ובן מה הולך פה? זה המציאות. להשיג אחדות לצערנו הרב, אך ורק כשאנחנו בשעת צרה. אז פתאום שוכחים מהשנאת חינם, שהיא בעצם מי שהתבונן בה, אין לה בכלל שום מניע. רוב השנאה פה בעם על עדות. מה זה הטמטום הזה? זה נולד בעיר הזאת, זה נולד בעיר אחרת, שונא אותו בגלל שהוא לא מאותו מדינה. זה קצת יש לו מבטא שונה, אז הוא שונא אותו. זה קצת מתלבש שונה, אז הוא שונא אותו. דברים נוראים, בתוך העם שלנו. לא נתפס בשכל כזה דבר. וגם מדובר על אנשים דתיים, שהם בכלל חולמים שהם אהובים בעיני השם. יגיעו ליום הדין, יגידו לו, תגיד לי, אתה פושע גזען. אני גזען? מה אני? מסרתי נפש על לימוד התורה. מסרת נפש? היית מנהל תלמוד תורה? 50 ילדים לא קיבלת. בגלל שלא אהבת את השם משפחה שלהם. בוא עכשיו נדון על כל 50 האלה, כמה רצחת ומה ההשלכות של זה. גמור, הבן אדם גמור. הוא בכלל חושב שהוא איזה חסיד, מסתובב עם הפאות שלו, ככה וזה. עם הגמרא כל היום. בכלל פושע. פושע עלוב, לא סתם, עלוב. הוא בא לבית דין של מעלה, אבל תראה איזה זקן יש לי. זקן, תעשה ממנו מטטה. מה הזקן? בעיה, לערבי אין זקן? מה, למחבל אין זקן? כל המחבלים שדוקרים פה אין להם זקנים? מה אתה מתפעל מזה, מהשטויות האלה? נהיה פה מין מסחרה כזאת של חיצוניות. הכל בלוף. גודל הכובע, גודל הכיפה, גודל הפאות, גודל הזקן, איך מתלבש, איזה סוג של ג'קט, יש כפתורים, אין כפתורים. הבל הבלים, מתעסקים בדברים חסרי טעם ודברים שהעולם עומד עליהם, אין מי שפוצה פה. נורא והיום. זה המציאות רבותיי. בורא העולם רצה להיטיב.
והוא ברא נבראים כדי להטיב להם. אלא שהנבראים שהם נבראו בצלמו של אלוקים, הם קיבלו גם כן את התכונות החיוביות שלו. אם זה בושה, אם זה לכבד, אם זה חסד, אם זה יושר. אלה תכונות שקיבלנו מבורא עולם. הוא טבע אותנו באדם, האדם נוצר ישר. המהות של האדם, האורגינליות שבזמן שהוא נוצר, הוא נוצר ישר, ויש לו מצפון. שהמצפון מצפצף כל פעם שהוא סוטה מן הדרך. יש לו GPS מאוד מתוחכם. הוא רק חושב לרדת מהדרך, הוא כבר מצפצף. אתה עומד לפספס את האקזיט. ככה הוא אומר, פה ביום, רק אחרי שפספסת הוא נזכר. פה כבר אתה עומד לעשות טעות, המצפון כבר מתחיל לתקור לך בלב, יא אפס, תראה, אתה עומד לפספס תפילה, יא אפס, אתה עומד לעשות עבירה. אדם עובר לו את הערעורים האלה בראש, תראה איך אני הדרדרתי. אני עומד עכשיו לאכול לא כשר, אני עומד עכשיו לעשות ככה, ואני עומד ככה, ואני עומד לגנוב, ואני עומד לשקר. זה מצפון. אלא שגם המצפון בסוף מת. הוא רואה שמתעלמים ממנו. עוד פעם ועוד פעם. אומר, עזור, מה אתה מצפצף? מדבר לקיר. אז בורא עולם רוצה להטיב. אז הוא ברא פה מערכת בעולם הזה שהאדם ירוויח את הטוב. תרוויח את הטוב. וכתוב לנו בפרשה של השבת, ראי אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה. את הברכה אם תשמרו, תשמרו בכל השם, ואת הקללה אם לא תשמרו בכל השם. במקום אחר כתוב, ראי אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. סימן שאפשר לבחור במוות. 80% מהעם בוחרים במוות כל שנייה, בלי הפסקה. כל שנייה, איך שמתלבשים, איך שאוכלים, איך שמדברים, איך שמסתכלים על דברים שאסור, דברים שאוהבים לעשות, דברים ששונאים לעשות, לא מתפללים, לא מברכים ברכת המזון, אוכלים בלי ברכה, אוכלים אוכל לא כשר, מסתובבים כמו בעלי חיים ברחובות, ובסוף שיש להם צרה, כבוד הרב, משה בן יצחק, חושבים שהרב יעשה הוקוס פוקוס, 700 מיליארד עבירות נמחקו מהתיק. למה? כבוד הרב אמר מי שברך. חיים בדמיונות. חיים בדמיונות. אני שמעתי סיפור מאוד יפה על איזה רב אחד, אדמור באמריקה, שבא לו איזה חילוני אמריקאי ונתן לו צ'ק 100,000 דולר תרומה. הוא אומר לו, רבי, here you go, I want to support you. עכשיו, בדרך כלל כשרב נכנס לו מישהו ונותן לו תרומה של 100,000 דולר, have a seat, בוא, שב, איזה צדיק, רבקה, איך אתה אוהב את הקפה? אתה רוצה להצטרף אלינו לארוחת צהריים? אשריך, מי שברך, מה אני יכול לעשות בשבילך? תודה, אתה רוצה שנשים את השם שלך על הבניין? בדרך כלל זה ככה, כל החנפנות הזאת. במקרה הזה הרב אמר לו, תשמע, אני לא לוקח ממך את הצ'ק, אני מצטער. אומר לו, למה? זה לא גנוב, זה כסף קשה. אומר לו, אם אני אקח ממך את התרומה, אני במו ידיי אגזור עליך גזר דין מוות רוחני נצחי. אז החילוני הזה אמר לו, מה? איך הגעת לזה כל זה? אומר לו, פשוט מאוד, למה באת לתת לרב חרדי תרומה? הרי אתה לא חי כחרדי. למה באת לתת לי תרומה? כיוון שהמצפון שלך מציק לך שאתה חילוני ואתה חי בשקר, אז כדי להשתיק את המצפון אמרת אני אתן תרומה ענקית. פירוש, אני לא פחות צדיק מכם, הנה אני נותן יותר צדקה מכם עם הכיפה והזקן שלכם. ואז אתה בא לתת לי 100,000 דולר, שזה באמת תרומה גדולה מאוד לתלמוד תורה, ואתה עכשיו אומר הסתדרתי 20 שנה של עבירות, נזרקו מהחלון, אפשר לחזור לשגרה. אני לא לוקח לך את הכסף הזה. תחזור בתשובה, תשמור שבת, תחזור אליי, אני אשמח לקחת את הצ'ק. שבוע אחרי הוא חזר. אומר לו, הדברים שלך לא יצאו לי מהראש, ידדו לי ככה בראש, איזה יושר. יכולת לקחת, מה אכפת לך מה הייתי? קח את הכסף, נגמר, לא. אבל אכפת לך היה יותר על הנשמה שלי מעל הכיס שלך. איך אני יכול לחיות בעולם שלי ששם אין כאלה דברים?
אני חייב להתעורר, הרערת אותי. ואז הוא הבין מה זה מחלל שבת, מה זה צחוק פה. כמה אנשים במדינה הזאת יודעים שהעונש של מחלל שבת יותר גרוע בתורה מהעונש של רוצח עלוב? הרי כל חילוני שרואה מישהו שהוא רוצח הוא בז לו. אוף, חלאת המין האנושי, הלך רצח אנשים. שלא תעיז להביא אותו אלינו הביתה. שלא תשלח לו הזמנה לבר מצווה של מוישי. למה? אני עובד איתו. אבל הוא רוצח. אתה מזמין רוצח לבר מצווה? אבל להזמין את כל המשפחה מחללי שבת, אין שום בעיה. אף על פי שבורא עולם אמר, הם יותר גרועים ממנו. זה לא משנה מה אנחנו חושבים, נכון? אני כבר אמרתי את זה 1,000 פעם ב-20 שנה האחרונות. ואני מודה שבמוח שלי עוד קשה לי לעכל את זה. אחרי 20 שנה, שאמרתי את זה אולי 1,000 פעמים. קשה לעכל שרוצח פחות חמור בעיני השם עם חלל שבת. אני מודה, אבל זו האמת, מה אני אעשה? לא התייעצו איתי. ככה כתוב בתורה 12 פעמים. העונשים שמחלל שבת הרבה יותר גרועים. רוצח נשאר יהודי, מחלל שבת הוא נחשב לגוי. זה לא יאומן כי סופר. רוצח ששומר שבת קוברים בבית קברות יהודי. מחלל שבת שהוא לא רוצח, אסור לקבור בבית קברות יהודי, צריכים לשים גדר ולקבור אותו מעבר לגדר. רוצח שומר שבת העיד, העדות נתפסת. מחלל שבת לא רוצח, העיד, אין, לא מקבלים את העדות, משחררים את הנאשם, לך. מחלל שבת העיד, אסור לקבל, הוא גוי, גוי לא יכול להעיד בבית דין. מחלל שבת שחט בהמה גלת כשר, בית יוסף, חרדי לשעבר, הוא יודע את כל הדינים. עשו איזה חנוכת בית בווילה, הביאו כבש, שחט אותו למאדרין. אסור לגעת בבשר, אסור לאכול אותו. זה טרף גמור הבשר. טרף! זה הדין שמחלל שבת. יש עוד 300 דברים להגיד לכם? רוצים לדעת הכל? מחלל שבת רוצה הלוואה משומר שבת. מותר לו לקחת לו ריבית או לא? כתוב שאסור ליהודי לקחת מיהודי ריבית. כי אם הוא לוקח ממנו ריבית, העונש שלו שלא יקום בתחיית המתים. עונש נוראי, יקומו כל הצדיקים ויחזרו לימות משיח, כמו שכתוב בנביא, ופתחתי את קברותיכם וכו'. אבל מי שהלווה ליהודי ולקח ממנו ריבית, אינו קם בתחיית המתים. אבל אם היהודי הזה היה מחלל שבת, דהיינו גוי לכל דבר, ולקחת ממנו ריבית, אין שום בעיה, מותר לקחת מאחמד ומקריס ריבית, מותר גם לקחת מאיציק, מחלל שבת, ריבית. תסתכלו ילקוט יוסף הלכות ריבית, הלכה ה'. שם ככה כתוב. הבנתם? מה אתה רואה מפה? לא סתם גוי. גוי 100%! מה, הסתכנו בלקחת ריבית מחילוני? אתה יודע מה יקרה פה? הבן אדם לא יקום בתחילת המתים. ותר על הריבית. אין לך מה לדאוג. הוא 100% גוי, קח ממנו ריבית. למה? הוא לא נחשב בעיני יהודי. תסתכלו ברמב״ם. הרמב״ם אומר, גוי שרוצה להביא קורבן תודה לבית המקדש של היהודים. מביא לכהן איזה כבשה, קח בקשה את הכבש, תקריב אותה לבורא עולם, שנתן לי ילדה. מי? מוסטפה. מוסטפה הביא לכהן, רב כהן בבית המקדש, כבש. תקריב לאללה כבש. אני אחד במסגד, אני אפילו לכנסייה שלחתי אחד, ואני שולח גם לכם, תקריב בבית המקדש. מותר לקבל ממנו? כן, מהגוי. מקבלים ממנו, אבל זה שונא יהודים, אנטישמי, רוצח. רוצה לתת מתנה לבורא עולם, תביא את הכבש, מותר. איציק העורך דין, שופט בבית המשפט העליון. נולדה לו בת. הוא מסורתי, מסורתי. החליט להביא קורבן לבית המקדש. נכנס למרצדס שלו, עלה לירושלים, בא לשוק, קנה כבשה, הביא אותה לכהן, כבוד הרב כהן, נולדה לי בת, או מזל טוב, מזל טוב, השם מברך אתכם, הנה הבאתי כבש, תקריב בבקשה קורבן תודה. אני מצטער, כבוד השופט, אני לא יכול לקבל ממך קורבן. למה?
אתה הרי הוא כגוי לכל דבר. אומר הרמב״ם, אפילו קורבן תודה שמקבלים מן הנוכרי, דהיינו גוי, אין מקבלים מן המשומד הזה. אני יודע דבר אחד, אם אני הייתי במצב שהייתי קורא בספר שהרמב״ם, גדול החכמים, גדול הצדיקים, שכל השולחן ארוך מבוסס על הפסקים שלו, ומי שקרא את חייו, איזה אדם ענק הוא היה, אם הרמב״ם היה מגדיר אותי כמשומד, מה שקוראים היום בלשון העם זבל, לא הייתי יושן שנה מרוב בושה. ואם בורא עולם קורא לי משומד, איך אני יכול לרדת בלילה? איך אפשר לישון בלילה? מחלל שבת. אנשים חושבים שבת זה צחוק, לא מבינים מה זה. עשינו כאן סרט, רק בשביל זה היה שווה לבוא לעולם, רק בשביל הסרט הזה. עשינו כאן סרט על שבת, פחות מ-40 דקות. באיזשהו שלב בדקתי, היה לו כבר 906,000 צפיות. ואני חושב עכשיו שזה כבר עבר אולי מיליון ומשהו, כן? זה ודאי. וזה השפיע על אלפי חילונים כאן והתחילו לשמור שבת. אפילו חילונים שקשה להאמין שהם אי פעם יסכימו לשמור שבת, התחילו לשמור שבת. אתמול היה לי שתי הרצאות בהרצליה. אחת בהרצליה, אחרי זה בהרצליה פיתוח. אחרי זה, יש איזה בחור אחד אצלנו בישיבה שביקש שנוריד איזו חבילה אצל אחיו, שגר בהרצליה פיתוח, אדם עמיד, הוא עם אשתו חי והמשפחה שם, תעשה טובה, תביאו לאחי את השקית הזאת, איך אומרים, תיכנסו בדלת, אני ואחי, אח שלי גם היום, עכשיו הוא טס חזרה לאמריקה, אבל שנינו היינו שם בהרצליה, תיכנסו אליו עם המתנה, ותוך כדי שכבר הוא יארח אתכם, בואו, שבו, כוס קפה וכו', תנסה להחזיר אותו בתשובה. אין הרבה זמן. עכשיו נפגש עם חילוני מהרצליה, זה עניין של 10-20 דקות, או שכן, או שעבוד, זהו, אחד מהשניים. אבל אתה צריך להגיד משהו שזעזע אותו. אז נכנסנו לשם, באמת אנשים נחמדים, אדיבים, הכל טוב ויפה. ישבו, דיברו, נתנו כבוד. ואז אני כל הזמן הראש שלי מהרגע שנכנסתי בדלת, לא מעניין אותי עכשיו כל מה שמסביב. אני רק מעניין אותי מתי אני אגיע לנקודה שאני אוכל להשחיל את נקודה, את מילת הפתיחה. פתאום הוא אומר, אשתי הייתה במונסי. מהמרגע, אמרתי, כן, כן, גרתי במונסי, זה, והייתי ככה. זאת אומרת, הייתה חרדית בילדותה. מיד נפתחה שיחה שלקחה קרוב לשעתיים. אבל אחרי שדיברתי איתה, אמרתי לכם, אני אחד הדברים כדי להצליח בשיחה עם אנשים צריך ללמוד שפת גוף טוב טוב. מאוד עוזר, גם בעסקים, גם בהחזרה בתשובה, גם לרופאים, גם לפסיכולוגים, מאוד עוזר. כי השפת גוף של האדם מלמדת עליו פי 100 יותר ממה שהוא אומר. אם אדם יושב איתך עכשיו בשיחה, אומר לך, לא, זה אני לא מאמין, זה אני לא משוכנע, זה אני בטוח שלא, זה כן, זה לא, זה עשיתי, זה לא עשה, זה אני בחיים לא יעשה, זה אני אוהב, זה אני שונא, הכל בו במייסס. הגוף אומר את האמת, הפה לא אומר את האמת. בפה מעמידים פנים, מסלפים, משקרים, אחד בפה, אחד בלב. הגוף מסגיר את האדם. מזכיר את האדם, איך שהוא זז בכיסא, הכל רואים מהשפת הגוף, מי שמבין. אז אני יושב מדבר איתה, ואני רואה עכשיו זוג חכם, בחורים, בחור ובחורה, בעל ואישה, אנשים חכמים, לא מהאלה שלא מבינים שום דבר מהחיים שלהם, מבינים, שואלים שאלות קשות, שאלות לעניין, מביאים קושיות של גדולי ישראל, עד כדי כך. אני בסוף ממש בא לי לפקוט כמעט בפנים שלה, אני אומר לעצמי לא חבל. כאלה מוחות, כאלה אנשים, כאלה מנומסים. כל הסיבה שהם חילונים זה רק בורות. אמרתי להם את זה גם בפנים. אמרתי להם, אין לכם בכלל מושג מה זה יהדות, לא כואב הלב. אם הייתם יודעים מה זה ודאי, הייתם שומרים מצוות. איך הם הגיבו? איך הם הגיבו? הם היו עמומים. ושנתתי להם את הדיסקים וזה, ראית מהשפת גוף שלהם איך הם התלהבו. כן, ואיפה זה, ואיפה היה האתר שלך, ואיפה זה, ולוודא שלפני שאני הולך שיש להם את הכל.
ומה אתם חושבים הם עשו אחרי שיצאנו? הוא מבטיח לכם, הם פתחו ישר את האתר וישבו לראות את הסרט תורה ומדע. אמרתם, אחרי שאתם תראו את הסרט הזה, אתם תראו שכל החיים שלכם הכל היה טעות אחת גדולה. תבינו הכל. מה אתם חושבים הם רצו לעשות? אין לי בכלל ספק. ראיתי כבר מהשפת גוף שמחכים, לך כבר שנוכל להדליק את זה. הבנתם? אבל יש המון כאלה פה. וכל הסיבה שהם כמו גויים, זה בגלל שהם לא יודעים בכלום, שום דבר, מה זה תורה, מה זה יהדות. משנה אחת הם לא למדו בחיים. בחיים הם לא ראו מה זה לחנך ילדים, איך מגדלים ילדים. יש דברים שאבא או אמא רוצים לעשות, אפילו שאם אתה לבד אתה יכול לעשות את זה, ליד הילדים אסור לעשות. כמה חילונים יודעים שיש דברים שהם רואים בטלוויזיה, אבל אם הילדים נכנסים, הם מעבירים ערוץ. והמבין יבין. יש כאלה שאין להם בושה מאף אחד. הוא גם ייקח את הבן שלו לאמסטרדם, כן? מתנה לגיוס, כבוד הרב. יש גם כאלה, לא מה נעשה? איבדו צלם אנוש. איפה היה בעבר בן מביא חברה שלו לחדר בזמן שאבא ואמא שלו יושבים בסלון? איפה היה כזה דבר בעם ישראל? אצל הערבים יש כזה דבר? מוחמד מביא את פאטמה אליו לדירה ומכניס אותה לחדר בזמן שעבדאללה יושב שם עם השרשרת ומשחק ככה עם השפם בסלון? אומר לו, כיף חלק, אבא, תכיר פאטמה, יאללה פאטמה לחדר. מה היה קורה? כל הבית היה עולה בלהבות, לא רק עבדאללה. אבל אנחנו, הנאורים, אין בושה. בן לא התבייש מאביו, ככה כתוב, לפני ביאת משיח. בת מאימה, קלה בחמתה, אין בושה. רואים? מכל הכללות האלה שכתובות בתלמוד, מתקיימות בנו אחת-אחת. אחת-אחת. כל הכללות שקורות פה בארץ, עם הטרור, עם הערבים שמתחזקים פה, וכל העולם נגדנו, וכל האנטישמיות גואה, ואנחנו מאבדים יותר ויותר כוח בעולם, כל זה ממה נובע. תקראו פרשת בחוקותיי, תראו מה כתוב שם. הכל מתואר שם. הגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. כתוב את זה. ונאספתם אל עריכם, אתם מתכווצים. למה? כי לא הלכתם בחוקותיי. אני לא אהיה בתוככם, אני לא אגור בקרבכם. מצד שני, יש התעוררות, אי אפשר להכחיש את זה. הרבה אנשים באים בשיעורי תורה, מתחברים לתורה, דרך פייסבוק, דרך יוטיוב, דרך דיסקים. חילקנו פה מיליון דיסקים, כמעט סיימנו אותם. עדיין צריכים עוד קצת מתנדבים לגמור את ה-15% האחרונים שנשארו. נותנים לך קופסאות של דיסקים בחינם לחלק, אתה לא צריך לשלם עליהם. לא תגנוב את ההזדמנות, כל יהודי שתיתן לו דיסק שניים, על כל 10 ודאי 2-3 מהם יחזרו בתשובה, ודאי. אין ספק, אני מכיר את המספרים, אני רואה את התגובות. יכול להביא שיגיד לכם, אנחנו כל לילה למקום אחר בשבועיים האחרונים. כל מקום, מאות צעירים וצעירות. חזרנו בתשובה מהדיסקים, אני שומר שבת מהדיסקים, אני ואשתי חזרנו, הבנו את הילדים לישיבה מהדיסקים. עשרות אלפים של אנשים. אז נותנים לך מתנה שהיא יותר טובה מכל היעלומים שבעולם ביחד, קופסה עם דיסקים. רוץ תחלק לחילונים שאתה מכיר, לחברים בעבודה, לבחור מהמסעדה, למלצר בחנות, במסעדה. איפה שאתה הולך? מה, אני לא יודע, אתה הולך למשחק כדורגל? קח איתך איזה 200. איפה שעועדים? חבר'ה, יש פה דיסק מעניין. יאללה, ביתר, הנה, קחו, זרוק להם. מה זה? משהו סרט יצא עכשיו מתנו. עוד אחד, שניים יחזרו בתשובה. הרווחת. אז מה הפסדת? והכי גרוע, מה? ייקח וישים בפח. נו, אז כפרת עוונות. גם זה חלק מהעבודה. מה? אחד שעושה פליירים, מודעות, ומחלקים אותם על מכוניות, ושמים אותם בכל הזה, יעני הוא מוכר חליפות במחיר מבצע. הרי 80% מהפליירים ישר הולכים לזבל, והוא כבר ידע את זה לפני שהדפיס אותם. על מה הוא שמח? על ה-20% שיגיעו לידיים הנכונות, ומתוך ה-20% חצי מהם יבוא לחנות. והנה, מחר עוד 500 חליפות. ככה זה עובד, מה?
מתוך מה אנחנו חיים בדמיונות, מה לא ידענו שחלק מהמיליון הזה, חלק יזרקו, חלק יתעלמו, חלק ילך לאיבוד, בסדר, זה חלק מהעבודה. חצי מיליון כן יגיעו לידיים, מתוכם חצי כן יראו, מתוך החצי אולי שליש מהם יחזרו בתשובה, הנה לך 100,000 איש. נפלא. איזה יכולות מבצע יותר טוב מזה, אני לא חושב שהיה בהיסטוריה כזאת, אני אומר לכם את האמת. לא חושב שנעשה בעם ישראל דבר כזה גדול ממשה רבנו ועד היום, לדעתי האישית. במיוחד עכשיו חודש אלול, אז זו הדרשה ודאי. בנוסף לחודש אלול ולדיסקים, עשינו כאן עוד דבר גדול מאוד, ואנחנו מקווים בעזרת השם, כבר רואים בזה הצלחה יפה, ויהיה עוד יותר בעזרת השם. העלינו 22 שנה הרצאות על דיסק און קי כזה, פלאש דרייב. מתחבר לאוטו, למחשב, מתחבר לטלפון, פנטסטי. 1,000 שעות דרשות, סרטים, הכל כאן בעברית. מחיר 70 וכמה שקלים, ויש כאלה שתורמים את זה, מה שתורמים מחלקים לחילונים, שיחזרו בתשובה בחינם. כרגיל, תמיד אנחנו, המטרה שלנו להחזיר בתשובה, אף פעם זה לא נעשה למטרות ביזנס. ודבר נוסף, בעזרת השם, פתחנו כאן מרכז ברמת בית שמש, ששם היו בחורים ובחורות יודעי תורה, שהם יקבלו טלפונים מכל אלה שמתחזקים או רוצים להתחזק או שיש להם קצת משברים, כל הבעלי תשובה למיניהם, שצריכים מישהו שיתמוך בהם, יסייע להם, ידריך אותם, יכניס אותם לישיבה המתאימה, לבית הכנסת המתאים, ימצאו להם ממי ללמוד, תפילין, מזוזות, ברית מילה, שידוכים, ייעוץ איך מתנהגים עם ההורים, ההורים חילונים, ההורים אנטי, יש לי בן סורר ומורה, מה לעשות איתו, איך אני אתגבר על הבעיות, כל מיני בעיות שיש לבעלי תשובה. הבעיות לא נפתרות ביום שנהיית השומר שבת ושמת כיפה וציצית. אדם לעמל יולד, כל החיים האלה זה עמל. כתוב, למען ענותך, לנסותך לראות את אשר בלבבך, אל תשמור מצוותיים לו. כל החיים אני מנחית עליך, איך אומרים, כפות. למה? זה חלק מהמבחן, מה אתה מתלונן? קבל את זה באהבה. אברהם אבינו, הנחתתי עליו מכת מוות, הוא לא צייץ, רץ. בהשתוקקות לעשות את רצוני. אחרי 99 שנה שהוא חיכה לבן, והבטחתי לו יהיה לך בן, הוא יירש אותך, לא יירש אותך העבד הכנעני, תירגע. הבאתי לו בן, ואמרתי לו תחזיר אותו חזרה, לך תערוד אותו. הוא לא שאל מילה, צייץ, כלום, רץ בבוקר, 5 בבוקר הוא כבר היה בדרך. וישכם אברהם בבוקר, ככה אני רוצה את היהודים. בגלל זה הוא אברהם אבינו לנצח, ואפילו הערבים זוגדים לו אברהים, והנוצרים אברהם, כולם זוגדים לו בגלל שהוא היה בדיוק מה שהשם רוצה שכל אחד מאיתנו יהיה. חייב אדם לומר בכל יום, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. אז אמנם אנחנו לא מטומטמים, אנחנו יודעים שלא נהיה אברהם אבינו, גם לא יעקב, לא נהיה, ברור. אבל אם לא נשאף, לא נגיע לכלום. תחלום להיות אברהם, תהיה 10% מאברהם. בזכות זה הגעת ל10%. אם היית חולם להיות שחקן כדורגל, זה מה שהיית נהיה. צדיק לא היית, עולם הבא לא היה לך. אני יודע שיש כמה שחקני כדורגל, חלק יצרו איתי קשר בישיר, חלק בעקיף. שהם שמעו את ההרצאה שלי על שבת, הם קיבלו את מכת חייהם. שחקנים מאוד מצליחים פה בליגה. ואז הם אמרו, מה נעשה? מאות אלפי דולרים משכורת בשנה. מה, נוותר על הכל? ניסיון, ניסיון קשה. כל הכבוד, גם השנים עוברות, הוא לא יהיה צעיר לנצח. יש לו כך וכך שנים לעשות את הכסף, וזהו. כבוד הרב, אני עוד 3 שנים פורש. כבוד הרב, עוד 4 שנים מקסימום נשאר לי לשחק. אחרי זה אני אחזור בתשובה, אבל עכשיו חבל, אני אפסיד מיליון דולר, אני זה. שאלות שהם שואלים. חלק מהם יצרו קשר עם שרת הספורט. אמרו לה, אנחנו לא רוצים שהליגה תהיה בשבת. התחילו לעשות בלגן. כבר עמדו פה לשנות את המשחקים שלא יהיו בשבת. עד שקם הערב רב, הבג"ץ. כרגיל.
חס וחלילה שיעשו פה מה שהשם אמר. חס וחלילה. אם זה היה באמריקה והייתה ליגה והיו שם שחקנים יהודים והם היו פונים לשר הספורט, לעולם לא היה שופט בית משפט גוי אומר אתם חייבים לשחק בשבת, כי באמריקה מכבדים את הדת. היו אומרים יש כאן חופש הדת, אי אפשר לפטר יהודי הזה שהוא לא בא לעבוד בראש השנה ויום כיפור, אפילו שזה יום שלישי. הבוס שלו מפטר אותו מיליון אם הוא יצטרך לשלם לו תביעה. אם פה בן אדם עבד ביום כיפור, רוצה לעבוד ועכשיו חזר בתשובה והוא לא יכול השנה לעבוד, אומרים לו צריכים אותך במשמרת, לא יכול. רוב הסיכויים שאם יפטרו אותו פה הוא יצא בכלום. באמריקה הוא מקבל מיליוני דולרים על זה. פיתרו אותו בגלל שהוא יהודי דתי. למה? יש כאן יצר הרע. מאיפה נובעת השנאה לדת? השטן מחרחר את זה. כי אם לא, אין מציאות שכולם פה ישר. כולם פה יחזרו בתשובה, מה? האמת היא משכנעת. מי שקורא את התורה פעם אחת בחיים שלו, פעם אחת, קחו, תנסו אותי. קחו את התורה, תקראו אותה פעם אחת. אתם יודעים מה? לא צריך את כל התורה. רק את ספר דברים תקראו. תקראו את הפרשה הראשונה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, תדלגו ישר לספר דברים. תקראו את ספר דברים, 5-6 שעות ייקח לכם כל הסיפור. לא חייבים ביום אחד. שבוע, שבועיים, תגמרו את הכל. תראו איך זה משנה לכם את כל החיים ואת כל ההסתכלות על החיים. פתאום תבין מה זה בורא, מה זה בריאה, למה נברא העולם, מה תכלית החיים. אנחנו עשינו סרט תכלית החיים. הצלחה אדירה היה פה. ברמה גבוהה מאוד. גם כן מאות אלפי צפיות היה וחילקנו המון המון דיסקים. הרבה אנשים חזרו בתשובה מהסרט הזה. כבר הבאנו את זה לצופה מוכן על מגש. ליקטנו את הכל והבאנו לו. אבל אפילו אחד שאין לו את הסרט, תקרא בעצמך את ספר דברים. תראה, תראה מה כתוב שם. תראה איך השם מסתכל עליך, תראה מה הוא חושב עליך. ודבר אחרון, לפני שאני אתן זמן לשאלות, אנחנו מתכננים בעזרת השם אחרי סוכות. עוד אין לנו תאריך מוגדר, אבל זה קצת אחרי סוכות, שזה נגיד עוד חודשיים פלוס, לעשות כאן סמינר לרווקים, לרווקות, למשפחות. סמינר. סמינר וויקנד בבית מלון עם אוכל טוב ואווירה טובה ושיעורים עם הוכחות לכל אלה שאתם מכירים, חילונים, חילוניות, אנשים שירדו מן הדרך, אנשים שמעוניינים ולא יודעים איך. זו הזדמנות נפלאה. בדרך כלל בסמינרים יש את הכמות חוזרים בתשובה הכי גדולה שיש. כי זה שילוב של אמת עם שבת, עם הרמוניה, עם שבת אחים גם יחד, פתאום רואים מה זה באמת שבת, מקבלים חשק. כל מי שמעוניין יפנה לעוזר הנאמן שלי שחר שמה, הוא אחראי כאן על כל החלוקת דיסקים בארץ וגם על הדיסקונקי. ברוך השם, לאורך כל הדרך השם תמיד שלח שליחים, לא רק טובים, טובים במדרגה קיצונית. טובים לא תמיד מספיק. אנשים רגילים טובים לא תמיד, צריך אנשים שהם סופר סופר טובים למשימה הזאת. מוסרי נפש, לא מחפשים כספים, לא רוצים כבוד, לא רוצים את השם שלהם באף מקום. כל דבר הם רצים לבד לעשות, לא צריכים הוראות מהרב. אין מתנה יותר יפה מזאת. מה, תיקח את הרב הכי גדול בהיסטוריה, אם אין לו שליחים, מה הוא יכול לעשות? לדבר לקיר. ומי הוא ידבר? מי יביא את האנשים? מי יארגן כזה ערב גדול פה באודיטריום, יביא מאות אנשים? מי יעשה את זה? הנה ניר. היום הכרתי אותו פעם ראשונה פנים בפנים. אבישי אמר לי, אתה יודע, הוא פעיל גדול. מביא אנשים. ממלא את האולם, מחלק דיסקים בכל מקום. ככה כל יהודי חייב להיות, חייב להיות. לא תעמוד על דם רעך כתוב. כתוב עם החבר שלך, לא חבר שלך, סליחה, אויב שלך. אם ראית את החמור של האויב שלך, משמע שכן שאתה לא סובל אותו, עושה לך צרות, בזמנה מהחמורים, היום יש מכוניות. אם היום התורה הייתה נכתבת, אז הפסוק היה, כי ראית את ה-BMW של השכן האויב שלך עם פנצ'ר בגלגל, לא תתעלם, עזור, תעזור עמו,
ותעזור לו להחליף את הגלגל כדי שלא ייתקע בכביש. אם התורה הייתה נכתבת היום, זה מה שהכתוב. היא נכתבה בדור שהיה חמורים וסוסים, כן? אז התורה אמרה, אם החמור של החבר, השכן שלך, האויב שלך, התמוטט, נפלו לו הרגליים מהמשקל, והסחורה נגיד נפלה או משהו כזה, או שעכשיו הוא עם הסחורה והוא צריך להזדקף, אבל אין לו את הכוחות, רוץ מהר, תפשיל שרבולים ותעזור לו, פרוק את החמור, תקים את החמור, תעזוב, תעזוב עמו. אסור להתעלם מהאויב, קל וחומר מאוהב. אם יש לך אוהב בכלל, מה אתה יכול להתעלם ממנו? אומרים חז"ל, קל וחומר אם מחמו עלוב של יהודי שאתה לא סובל, אסור לך להתעלם מנשמה של יהודי בן של הקדוש ברוך הוא, שהיא עבודה בחילוניות ובחושך הרוחני, בכלל לא מבין למה הוא חי. מותר לך להתעלם ממנו? איך אתה יושן בלילה? איך בן אדם ישן בלילה שהאחים והאחיות שלו חיים פה כמו גויים, ועוד מעט הם הולכים לדיראון עולם והם יסבלו לנצח נצחים על זה? איך אפשר לישון בלילה? אני לא מבין. אם היה לנו איזה אח או אחות מאושפז במחלקה לסרטן עם חוטים וכל מיני מכשירים ובלי שערות ואיבדו 50 קילו ממשקלם, אפשר היה לישון בלילה? אפשר היה לראות איזה משחק כדורגל מטופש? אפשר היה להתרכז בעסקים בזמן שאחיך או אחותך או אבא או אמא שלך או הבן שלך נאבקים על חייהם? וזה רק חיים של הגוף. רוב הסיכויים עם כל האיסורים האלה שהם גם הולכים לגן עדן. אז מה אתה בוכה? שילכו לגן עדן, טוב להם. עדיין הלב נשבר, לא יכולים לראות את זה. אבל שהנשמה תמות לנצח נצחים, לא מזיז לו בכלל. אחי חילוני, כבוד הרב, מה אתה מציע? איפה היית עד היום? איך אתה יושב בלילה? כבוד הרב, תן איזה ברכה שהאישה תתחזק. ומה עשית בנידון? שום דבר. הוא חזר בתשובה, והאישה והילדים עדיין גויים. כשאני אומר גויים, הכוונה מתנהגים כמו גויים. לא שבת, לא כשרות, לא כלום. זה הכוונה. אז בן אדם צריך להתעורר. לא מפריע לך שההורים שלך, נגיד הם בני 60, 70, עוד כמה שנים הם יסתלקו מן העולם והם מחללי שבת? איך אתה ישן בלילה? מה, אתה גילית את האמת? זה לא מפריע לך שהם חיים בחושך? אם יש לך איזה אח או אחות שהם חרדים שירדו מן הדרך, איך אתה ישן בלילה? הרי הם במדרגה הכי הכי גרועה שיש, עם העונשים הכי קשים שיש. כתוב מפורש, שנה ופירש קשה מכולם. מי שהיה בפנים, שונה, לומד תורה ופרש, הוא הכי גרוע מכולם. כל העבירות שלו מזיד. חייבים למסור עליו נפש. חייבים, רבותיי. יש כאן נוער שהיה דתי או היה חרדי, ומהתאוות שלהם וכל מיני שראו דברים שאסור לראות, ונכנסו לאינטרנט ונכנסו למקומות שזה טמטם להם את השכל והדליק להם את היצר הרע במכה, זה כמו נרקומן, הם לא יכלו לעמוד בזה והתמכרו לחיי שקר. ואז כמובן התחילו לבנות כל מיני תירוצים למה הם יהיו חילונים, אף על פי שכמעט כל מה שהם אומרים זה שקר, והידרדרו לבאר תחתית, לשאול תחתית. איך אנחנו נתעלם מהם? מה, הם לא יהודים המסכנים האלה? זה שהם חיים בדמיונות והם חושבים שעכשיו בגלל שהם התרגלו לחיים החילוניים אז הכל משכח. נו, הם מדומיינים. עוד מעט הקערה תתהפך להם על הפנים והם יצטרכו לשלם על כל עבירה ועבירה, וזה במזיד. והעבירות במזיד, העונש הוא פי מיליון יותר קשה מחילוני שגדל בקיבוץ ולא ידע. העונשים שלהם הם הכי קשים שיש. אפשר להתעלם מהם? אני שואל. עשרות אלפי בחורים שהיו דתיים התדרדרו, עגילים, קעקועים, מתלבשים כמו בהמות ברחובות. אני הייתי חרדי, אני גדלתי בבת ים, בית ים. אבא שלי זה הרב פלוני, סבא שלי זה הרב פלוני. הבנתם? חייבים למסור נפש על האנשים האלה, חייבים להציל אותם. כולנו משפחה אחת, כל עם ישראל ערבים זה לזה. כתוב, יהודי עושה עבירה ביפן, יהודי בארץ סובל, יהודי בארץ עושה עבירה, יהודי בארצות הברית סובל, כי כולם מקושרים בנשמות.
זה כמו אונייה עם 1,000 חדרים, אחד עושה חור ברצפה באחד החדרים, כל ה-999 האחרים טובעים יחד עמו. זה הכוונה, כל ישראל ערבים זה לזה. בשואה צדיקים ורשעים נטבחו. גם הצדיקים הלכו עם הרשעים. למה? כי הם לא עשו אולי מספיק כדי להציל אותם מהחילולי שבת ומזה שהם נהיו כמו גויים ושינו את השמות לגויים, הורידו את הכיפות. אולי אם היו עושים הרבה רעש וסמינרים וכל מיני דברים כדי להחזיר יהודים בתשובה, אז השם היה רואה שכן אכפת. זה לא רק אני, העיקר שאני ידעתי, צריך גם להציל אחרים. אולי הם היו ניצלים, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אולי. דבר אחד בטוח, זה כתוב בתורה. מה שאמרתי קודם, זה סברה. אולי כן, אולי לא. זה רק השם יודע. אבל זה כתוב בתורה, הוכח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. אם אתה רוצה שאתה בעצמך תנצל, תוכיח את היהודים מסביבך על העבירות שלהם. כך דיסק, זה תוכיחה, כך. מה זה? תכלית החיים, כדאי לך, סרט נפלא. לא, עזוב אותי מדעת, אני לא בשבילי. כדאי לך, תראה את זה, מה? תראה 10 דקות, מה אכפת לך? 10 דקות, תקדיש 10 דקות, לא, לא מעוניין, עזוב אותי, נו. אני אשלם לך, קח 100 שקל, תראה את הדיסק. הנה, תוציא לו, קח. אז הוא יתבייש, רוב המקרים הוא לא ייקח. מה אתה, הגזמת? מה, זה כל כך חשוב לך? בסדר, אני אראה. אחרי יומיים, בואי נע, הרסת אותי. איזה דיסק. לא ידעתי את הדברים האלה. יש לך עוד? כן, יש לי עוד 50 דיסקים. תביא איפה? אלפי פעמים הסיפור הזה חזר על עצמו, אני עד. כמה פעמים אתה אומר לילד קטן, תאכל, תאכל, לא, לא, ניגל, לא, תאכל, תנסה, אם לא תירק. לא, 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 לא רוצה. פתאום אתה נותן, בסוף נדבר. כך תנסה, פעם אחת, בשבילי, פעם אחת, אם לא הולך תירק. טעם, it's not dead. למחרת, מילה לעצמו הר. אם לא היית מכריח אותו, הוא לא היה יודע שזה טעים. טעמו! כי טוב השם. אני רוצה לפתוח עכשיו, קודם כל, אתם רואים פה את השלט, כל אחד מכם ייקח בבקשה את הטלפון שלו וישלח אס-אמס למספר שכאן מולכם, ככה עם השם, ככה רושמים אתכם במאגר, ואז כל פעם שיש לך בעיה ואתה מתקשר לשם, כל שאלה, כל עזרה שאתה צריך, כמובן בחינם, שם יטפלו בך, יקדישו לך אדם, הוא יעזור לך, יענה לך על השאלות, יסדר לך עם מי ללמוד, מה שאתה רוצה. זה המטרה של הארגון הזה, לעשות פולו-אפ, טיפול המשך, על כל אלה שרוצים להתחזק ואין להם איך. לא יודעים למי לפנות, זה רוב העם. שהרבה שעים היה להם סיוע יומיומי, מהר מאוד היו מגיעים למדרגות גבוהות מאוד. כיוון שאין להם מי שערב, אז זה יחזיר אותם בתשובה מהדיסקים. אבל מה הלאה? מה עושים עכשיו? כמה אימיילים קיבלתי, כבוד הרב, שכנעת אותי, אני חייב עכשיו לשמור שבת. אבל איך? אני לא יודע מה זה לשמור שבת, מה לעשות? מה, אני חושב שלי שעתיים זמן לכתוב לו, תקנה פלטה, תעשה זה, כל אדם ואדם להתחיל להדפיס לו? צריך מרכז עולמי, אין שום בעיה, שלח לי את השם ואת הטלפון, אני מעביר להם את זה, יוצרים איתו קשר, שלום, משה, כן. מדבר הרב כך וכך ממרכז תמיכה ובבקשה, הנה יש ספר בשם כך וכך, לך תקנה אותו למתחילים, נקרא שם זה, פרק ראשון, פרק שלישי, יש קיצור שולחן ערוך, קוראים לו כך וכך, תקנה אותו, יש איפה אתה גר? אני גר בחולון, איזה רחוב? דק הוא מסתכל, אוקיי, יש בית כנסת כך וכך, יש בית כנסת כך וכך, שם זה הרב זה, אנחנו נקשר אותך איתו, שם זה הרב ההוא, אתה מגיע לבית הכנסת, מחכים לך, שלום, נעים מאוד, ברוך הבא, כן, ותבוא לשיעורים, יש כל ערב שיעורים, אתה מתחיל להתקדם, אתה מתחיל להיות יהודי, אתה מנקה את הקליפות מהנשמה שלך, של מה נבראת? לאכול כמו קוף, שימפנזה, בשביל זה באת לעולם? אתה בניסיון, כל רגע, כי מנסה השם אתכם, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, כל רגע אתה מוקלט. זה שאתה לא מודע לזה, זה בעיה, אבל כל מה שכבר הקליטו, השתמשו בך, נגדך ביום הדין. אז זה שאתה לא יודע שמקליטים אותך,
זה לא אומר שמישהו אכפת לו מזה, כן? עכשיו כבר הקליטו מי אתה ומה אמרת ומה עשית, נגמר הסיפור, מחר משפט. אז לכן תדאג שיקליטו דברים טובים, תדאג שיסריטו דברים טובים עליך. לא שחס וחלילה יגלו את הכלכלה שלך, את הקלקול שלך, לעיני כל הבית דין של מעלה ולעיני כל הצדיקים, ויבוא הסבא שלך והסבא השני, וכולם יראו אותך ואיזה בושות ואיזה ביזיונות הבאת למשפחה. זה מה שאתה רוצה? הרי אם כל אחד ואחד מכם היה נכנס לכאן הבבא סאלי, עליו השלום, והיה אומר לאחד מכם, תעשה טובה, לך תשים, תביא לי כוס מים. מה היה קורה כאן? בתוך שנייה הדרשה הייתה נגמרת. כולם כאן היו קמים ורצים. איפה יש מים? איפה יש מים? מה קרה? הצדיק ביקש כוס מים. מה? מביא לו את המים, נוגע לו ביד, נשק לו את היד. איש כזה קדוש, כל כולו מכוסה, 45 קילו. קבלה, קדושה, מדרגות גבוהות. זכיתי לגעת, אני הייתי פעם בברוקלין, בניו יורק, זה היה פורים. לפני 21 שנה, חכם עובדיה יוסף הגיע לבית כנסת חיים שאל בברוקלין של הרב סימן טוב עליו שלום, בית כנסת לא גדול. באופן טבעי מכניסים שם 100 איש, 100 איש, 50, זהו. אני למזלי, הייתה לי אז מצלמת וידאו, ורציתי לתפוס מקום טוב כדי להסריט את הרב עובדיה מקרוב. אז באתי שעה לפני הדרשה, וישבתי בשורה הראשונה בדיוק איפה שהשולחן, עם המצלמה מוכנה כבר. למזלי, אם לא הייתי בא להסריט, אז הייתי בא נגיד דקה לפני הזמן, כבר לא הייתי יכול להיכנס. באו אלפי אנשים. בתוך החדר, העולם הזה שאפשר להכניס 100,000 נכנסו. כמו מחנק, סרדינים. ונשארו בחוץ אלפים, המשטרה של ניו יורק סגרה את כל הרחוב. עמדו בחוץ אנשים. ושהחכם נכנס, הכניסו אותו מאיזה דלך צודית, הייתם צריכים לראות מה הלך שם, מה דחפו אנשים, בשביל מה? לגעת לו ביד רק. אנשים, פה בארץ, אנשים עוד זה מקומי שם, זה כאילו הזדמנות של פעם בחיים, רק מנסים לגעת לו ביד, ואנשים דוחפים, שקל, נגעתי ברב עובדיה. למה? אדם שמעריך מה זה תורה, מה זה גדלות, מה זה צדיקות, מה זה אנשים שהקדישו את כל החיים שלהם ליראת שמיים, לאהבת השם, כל החיים למדו אלפים של אלפים של ספרים וגמרות, שברו את הראש יום ולילה, וכל רגע בחייהם היו דבוקים בבורא, ועזרו לעשרות או מאות אלפי אנשים, זה כבוד גדול לגעת לו ביד, בטח שזה כבוד. מה עדיף לגעת ביד לאיזה מחלל שבת שבועט בחתיכת סמרטוט בבלומפילד? זה עדיף? אם זה עדיף בעיניך, אוי לך מיום הדין, זה מראה בדיוק מי אתה. ואם אתה עוד לא הבנת את זה, השם יעזור שתבין ותתחיל לבכות על רוע מזלך ועל רוע מצבך. אם הדוגמנית הפרוצה היא הגיבורה שלך, שבי על הרצפה שנתיים, תפקי, ריבונו של עולם, תראה לאיזה שפל הידרדרתי, מי הגיבורים שלי? מי הגיבורים שלי? זה הגיבור שלך? הפרופסור שמלמד שבאנו מהקוף, זה הגיבור שלך? כבוד הפרופסור, היה לי העונג לעיין בספריך. נייר טואלט עדיף על הספר שלו, של הכופר הארור הזה. פיצוץ אקראי לפני 5 מיליון שנה הצליח ונוצר התא הראשון, ואז התחילה האבולוציה. שימפנזה היה ככה מכופף, היה לו זנב, לאט לאט הוא הזדקף, ירדו לו קצת זה, והזנב ירד, ופתאום השערות נעלמו, ופתאום הוא נהיה 2 מטר גובה, ובמקום לקפוץ בספארי אז עכשיו הוא קופץ ב-NBA, התפתח להיות בן אדם, תראה איך הוא קופץ. לפני כך וכך מיליוני שנה הוא היה שימפנזה, היה מוניה בניו יורק ניקס. ככה הם מספרים באוניברסיטה. זה פעם, לפני מיליונים של שנים, היינו קופים. איזה שטויות. והיפה נפש, וואו, איזה מרצה.
איזה פרופסור, משלמים גם $20 להיכנס לשמוע את הזבל שהם מוכרים. ואין פה, ואין פוצה פה. זה כמו המשל בגדי המלך העירומים. זוכרים את זה או לא? שעכשיו המלך הזמין את כל המעצבי אופנה שיעשו לו חליפה למצעד. כולם באו, ובא איזה ישראלי אחד תחמן, הוא לא יודע להיות מעצב, אבל הוא רצה לעשות כסף. אז הוא בא למלך, אומר לו, תשמע, אני יש לי חליפה, רק מי שהוא בן אדם חכם רואה אותה. משהו מיוחד. מה? זה רק החכמים רואים. תכין לי. אז הוא אומר, בסדר. אז בא הוא, תביא, תביא, כבוד המלך, תשים את היד. רגע, שם לו ככה, שם לו, רגע, חכה, שנייה, תנסדר. והמלך מסתכל על עצמו, אומר, מה, אז אני ארום. הוא פוחד להגיד, מה? יגידו שאני אבל. הוא אמר שרק החכמים רואים. אז הוא אומר לו, נו, איך אהבת את זה? אתה רואה איזה פסים, תראה איזה יופי. אומר לו, נפלא, איזה כישרון, המלך עושה ככה, נכנס לתפקיד. אומר לו, טוב, מחר המצעד. המלך יוצא לרחוב, וכולם יודעים שהכינו למלך חליפה שרק החכמים רואים. אז כולם, כולם עושים, כל העולם הזה בלוף והצגה. העולם במה ואנחנו שחקנים. משה, תראה איזה חליפה. וואו, נפלא. כל אחד רוצה להראות את עצמו חכם. פתאום בא איזה ילד קטן, עוד לא למדת הפוליטיקה של העולם הזה. אומר, אמא, אמא, למה המלך הוא עירום? מיד דממה. פתאום שקט נהיה. המלך שמע ככה. מה זה? פתאום עוד אחד אמר, כן, הוא צודק, המלך עירום, המלך עירום, המלך עירום. כולם צוחקים, מתגלגלים מצחוק. לא צריך להגיד לכם, הישראלי כבר ברח מזמן מהמדינה. קיבל את הכסף. מה אנחנו רואים מפה? הכל העמדת פנים, הכל בלוף. יש איזה אחד, הוא היה יהודי בן 16. אז אמרו לו, תמצא עבודה. הוא אומר, אין עבודות. המלך צריך מלצרים בארמון. הוא אומר, אתה משוגע? זה מלך משוגע זה. אם אתה בטעות שופך איזה טיפת מרק או משהו, הוא הורג אותך. מוציא אותך להורג. הוא משלם פי שלוש אבל, משכורת שמנה. קום 30 שקל לשעה, 90 שקל לשעה. אבל קריזיונר. אז הנער היהודי אמר, תשמע, אני, אין לי מה להפסיד, אין לי פרנסה, אני נמאס לי כבר מהחיים האלה. יאללה, אני לוקח את העבודה, מה שיהיה. טוב, יום אחד הייתה מסיבה, הזמינו אלפי אנשים, כולם יושבים, המלך יושב בראש השולחן, והיהודי הזה הביאו לו קערת מרק למזוג למלך. איכשהו מתקרב, ככה כולו רועד בטעות שלא יהיה איזה מידע. איך אומרים, מעשה שטן, איזה ניצוץ מהמרק, אף לא ככה בהילוך איתי, בום, על העניבה של המלך. המלך מוריד את הראש, נותן ליהודי את המבט המפורסם, כולם יודעים, מתגדל והתקדש מרבה. היהודי הזה גמר. מה עשה היהודי? תפס את כל המרק, הכניס לו בפרצוף. עשה לו מקלחת עד הסוף, שהפך עליו את כל המרק. המלך ככה קם, מה? צועק לשומרים, קחו אותו עכשיו לגרדום, לא מחר. מיד כולם לקום וללכת לגרדום. עשו את היהודי, הביאים אותו לגרדום, שמו לו את החבל כבר. עכשיו המלך, הוא מת לדעת מאיפה באה לו החוצפה הזאת, איך היה לו כזה אומץ. אומר לו, תגיד, יעז פנים שכמותך, אני ראיתי הרבה חוצפנים בחיים שלי, ועוד ילד בן 16 כזה חצוף שופך על המלך מרק בפרצוף. אמר לו היהודי, כבוד המלך, עוד מלכותו, חס וחלילה שאני אזלזל בכבודך, אין האדם שמעריץ אותך יותר ממני. אז המלך אומר, אז איך תסביר ששפכת עליי מרק? אומר לו, אני אסביר לך. אני כל כך נזהרתי שבטעות לא יעוף עליך איזה משהו מהמרק, הלכתי ככה בעדינות, מה נעשה, מה זה לא בידי, פתאום טיפת מרק עפה עליך. איך שראיתי שנתת לי את המבט המפורסם שאתה עומד להוציא אותי מחר להורג, ידעתי שכל העם פה ירנן אחריך איזה מלך אכזר ורוצח, הורג אנשים על כלום, כיוון שאני חס על כבודך, לא רציתי שידברו נגדך אחרי שתהרוג אותי סתם.
עשיתי פעולה שכולם יגידו איזה מלך, כל הכבוד, נתן לו מה שנגיע לו. הקרבתי את חיי למענך, למען השם שלך. לא ראו את הטיפה. לא, כולם לא ראו את הטיפה שם. איפה אתה יודע? אתה היית שם? אוקיי. בסדר. בקיצור, המלך שמע ככה, איך אומרים? שכחה חמתו. תוריד, תוריד לו את החבל מהר, בוא נשב פה לידי. נהפך ליד ימינו. זה היה בן ישחי הביא את המשל הזה לפני 120 שנה. על הפסוק, חיים והמוות ביד הלשון. טוב, נפתח קצת כמה זמן לשאלות ונסיים. יש שאלות, כאן מה שדיברנו, מה שלא דיברנו, אלול, כן. שהקבר שלו הכי גדול בישראל, הוא נמצא. אז שהיה פה, איפה נמכיר את הקבר הזה? אני לא בטוח על איזה מהמקרים אתה מדבר. אולי תזכיר. זה סוג של ביזנס שהתחיל בעסקים, בקברות, משהו כזה. לא זכור לי, אולי לא שמעת את זה ממני. טוב, יש עוד שאלות? כן. מה השאלה? אם מותר להניח יותר מפעם אחת ביום תפילין? כן. מותר להניח כל היום תפילין. פעם היו לובשים תפילין כל היום. אין בעיה. זה מצווה בפני עצמה. כן. אמרת שאסור לרחם על מי שלא שומר שבת. מי שאין בו דעת. כן. אבל אם אני עכשיו כאילו עובר עכשיו נגיד לאדום ברחוב, ואני לא יודע מה, כאילו אם דתי, לא דתי עכשיו, אני יכול לתת לו את הקשר? יכול לתת לו צדקה קטנה, כן. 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 זה דומה בדיוק לגנב. כמו שגנב גנב 100, עכשיו הוא צריך להחזיר 200, את ה-100 שגנב ועוד 100 כנס. אותו דבר פה. השם על היום מידה כנגד מידה ועוד יום כנס. זה אם תאזן יום, יומיים, אזבקה. עוד שאלות? כן. לשים את הדיסקים איפה? בתיבות דואר. בתיבות דואר, ודאי, למה לא? לא, לא ירצו, ישימו בפח. כמו כל הפרסומות ששולחים בדואר, כן? לא אני אמרתי, התורה אומרת. אני לא אומר כלום, אני רק אומר מה כתוב בתורה. נכון? כן. אז מטעמים אחרים, זה לא אומר שבגלל שזה ככה, זה ככה. יש טעמים אחרים בזה. אבל רואים מפורש שהעונש של חלל שבת הוא יותר גרוע מהעונש של רוצח. זהו, לא צריך יותר מזה להבין. זה גם מוזכר יותר פעמים בתורה. גם מחלל שבת מאבד את היהדות שלו, זה לא נאמר על רוצח. הבנת? לכן רואים שזה עבירה מהחמורות ביותר שיש בחיים ובתורה. צריך להפסיק עם זה מיד, זה לא צחוק. עוד שאלות? כן, שם בסוף. כן.
בעל תשובה צריך לעזוב את כוחות הביטחון. הוא לא יכול לעבוד שם בשבתות, בחגים, בגלל שאלה שמפעילים אותו הם לא יודעים הלכות, והם מצפים ממנו לעבוד בשבת ובחגים, אף על פי שאין פיקוח נפש. כוחות הביטחון לפעמים יש פיקוח נפש, אבל לא תמיד יש פיקוח נפש. לפעמים אומרים לו, בוא תעמוד כאן במשחק כדורגל. אנשים נכנסים, הוא רק צריך לעמוד שם שלא ירביצו לסדרן. אז הוא עכשיו צריך לנסוע במכונית כדי לעמוד שם, אבל אם הוא לא יבוא, יפטרו אותו. זה לא תפקיד בשביל שומר מצוות. ביום שכוחות הביטחון יהיה להם רב שמדריך אותם איך לחיות על פי התורה, אז אי אפשר, כרגע אי אפשר לעבוד שם. אלא אם כן, יש תפקיד בכוחות הביטחון שהוא כל הזמן פיקוח נפש. כל הזמן, אז יהיה מותר. אבל דבר שהוא לפעמים פיקוח נפש, לפעמים לא, אין היתר. ולכן לא מומלץ. חוץ מזה בכלל להיות שוטר ולצער אנשים זה לא תפקיד טוב. זה לא תפקיד טוב, יש לזה עניינים מגלגולים קודמים, מי שיכול להימנע מכך עדיף לו. עוד שאלות, כן? שאלה טובה מאוד, אחרי שאדם כבר שמע את הדיסקים, הוא מתחיל להתחזק, הוא רוצה כבר לקנות ספרים. הספרים שכל בעל תשובה חייב להתחיל איתם, זה מסילת ישרים כמובן, אורחות צדיקים, פלא יועץ, יש ספר חזק מאוד של חכם בן ציון אבא שאול, זצ"ל, זה זיכרון הדסה, חוכמה ומוסר, מסביר על כל עניין ועניין. יש אוצרות התורה של הרב צוריאל, חלק א', חלק ב', אין נושא בתורה שזה לא דיבר עליו. מאוד, מאות של מאות של מקורות, אלה ספרים טובים מאוד. צריך קיצור שולחן ארוך לספרדים או לאשכנזים, תלוי מה אתה. תתחיל עם זה, תתחיל לפחות את ההלכות הקצרות, להתחיל לקרוא איך מניחים תפילין, איך שמים תלית, איזה שעה מתפללים, סוף זמן קריאת שמע, לפחות שיהיו לך כמה שיותר מושגים להבין. אחרי זה בעזרת השם, כבר תבוא לישיבה, תלמד יותר שעות, תלמד קצת יותר לעומק, תתחיל ללמוד גמרא ומשנה וכו'. אבל בשלב ראשון צריך חומש עם רש"י, אין בעיה לקנות עם רש"י מנוקד, יש חומשים היום למתחילים, גם לילדים, שזה רש"י עם נקודות, יותר קל להבין, אפשר לקנות את זה, וכמובן להתחיל כמה שיותר לקרוא וללמוד. ואדם שלמשל מתחיל עם זה, המרכז הזה יהיה טוב מאוד בשבילו, הרבה פעמים הוא לא יבין, יהיה לו איזה אי הבנה, הוא יוכל לצלצל ולשאול. קראתי עכשיו שולחן ערוך כזה דבר, ומחר החג, מה זה אומר, שאני לא יכול ללכת לסבתא שלי? יסבירו לו, יהיה לו עם מי לדבר, הכל בחינם, כדאי, זה דבר מאוד מאוד יעיל. עוד שאלות, כן. היום אתה ילד, אז אתה עוד יכול ללכת ברגל למגרש. ביום שאתה תצליח ותהיה בבוגרים ותהיה שחקן, לא ייתנו לך לבוא ברגל למגרש. לפעמים הם נוסעים לילה לפני, לפעמים המשחקים הם רחוק, ולפעמים גם עושים אימון יום לפני, ואתה צריך כבר להיות שם. זה לא כל כך פשוט. להיות שחקן כדורגל זה להיות מחטיע רבים. אנשים באים לראות אותך בשבת, הם נוסעים במכונית, הם נכנסים, משלמים כסף, קונים כרטיש, מעשנים שם סיגריות, מקללים, צועקים, מרבים מכות, חילול השם, כל זה על הראש שלך. למה? הם באו בגללך. זה מה שאתה רוצה, תרוויח מיליונים, תאבד את הנצח נצחים שלך. זה בחירה, תחליט. את מי אתה אוהב יותר, את השם או את הקריירה ואת הכבוד ואת הכסף? כן. אתה, כן. יש אמונה כזאת שמשיח בן יוסף כבר נפטר מן העולם. לא כל כך ברור לגבי משיח בן יוסף כמו לגבי משיח בן דוד. אבל ברוך השם, אצלנו הגאולה היא תלויה אך ורק במשיח בן דוד. אולי הרב כהנא, מי יודע. אתה יודע, בדברים האלה אין סוף דמיונות וניחושים. אולי זה היה זה, אולי זה היה זה, אולי, אולי, אולי. צריכים להתעסק במה מוכח, לא מה אולי. ייתכן. סיכוי ודאי שיש. כן, שם. איך מתגברים על היצר הרע? יש רק דרך אחת להתגבר עליו, להיות קשור לתורה וללמוד תורה ומוסר יום יום. מה זאת אומרת?
מי שלומד יום יום מוסר, שומע דיסקים, שומע הרצאות, למשל זה, אמרתי, כל יום תשמע דרשה, באוטו, ברכבת, באוטובוס, עם אוזניות, תחבר את זה לטלפון או מה, ותשמע את זה באוזניות, כל הזמן אתה מקושר לתורה, זה נותן לך כוחות הנפש. אתה מקושר להשם, יש לך ניסיונות, אתה מתגבר עליה, בגלל שהרגע הנשמה שלך קיבלה אוכל. אבל מי שלא לומד תורה, הוא מתחיל לדרדר. אפילו שבוע מפסיק, תראו את התלמידי ישיבות. מגיעים לבין הזמנים, שזה שבועיים שלוש הפסקה שיש, לפני חודש אלול, מדרדרים מרמה 90 לרמה 20. בתוך שבועיים שלוש, יורדים כמעט למדרגות חילוני לפעמים. למה? הם שלושה שבועות ברחובות, אני יודע, ההורים שלהם בבת ים, חולון, חוף הים, אנשים, אווירה בשכונה, כללות, כל מיני גויים, כל מיני... אתם יודעים, אני לא צריך לספר לכם מה הולך פה בשכונות. לאט לאט הם מדרדרים. רק חוזרים באלול הישיבה, שבוע, שבועיים, עולים חזרה למדרגת רבנים. זה כוח התורה, רואים את זה. גם פה, הנה, הלילה ישבנו כאן שעתיים, נתתי כאן שיחה לא הכי חזקה, אבל גם שיחת מוסר. היה כאן די הרבה מוסר. אז יש אנשים פה, אתה רואה, אני מסתכל לפרצופים שלהם, ואני אמרתי לכם, אני רואה בשפת הגוף שלהם, שבזמן שהם יושבים כאן בשיעור, הם אומרים, אני הבן אדם שהוא מדבר עליו. מתי אני אתעורר כבר? רואים על הפרצופים של האנשים, ורואים את האנשים מודאגים כשהם שומעים שאני מדבר על מחלל שבת והוא מפסיד את הנצח נצחים שלו, ובתורה כתוב שיותר גרוע העונש שלו משל רוצח. אני אסתכל בפרצופים של המחלל שבתות ואני רואה אותם שבא להם לפקוט, וטוב מאוד, סימן שהם עוד לא לגמרי רשעים, יש עוד סיכוי שיהיו צדיקים ואפילו גדולים. יש הרבה רבנים ענקיים בדור מחללי שבת לשעבר, חיו עם גויות, עשו דברים נוראים. ומה הם היום? רבנים שמפיצים תורה ומקרבים אנשים להבינו שבשמיים. אם כן, עוד לא עבדה תקוותנו. הדוגמה הכי טובה זה הרב אורי זוהר. גדול אנשי הבוהמה, טלוויזיה, במאי, קומדיות, סרטים. לא היה אחד פה בעולם הבידור יותר מצליח ממנו. בשיא ההצלחה והעושר, בעט בהכל והלך ללמוד תורה, ועד היום מה עושה? רק מצוות, וקירב אלפים של יהודים להבינו שבשמיים. והנה לך 30-40 שנה שהוא כבר חרדי, שכח ונשכח לגמרי כל הימים שהוא היה ליצן ושחקן וכל הדברים האלה, נמחק לגמרי, כבר במהות שלו אין את זה יותר. יש לפעמים אדם חוזר בתשובה ולא מתגעגע לימי העבירות, אני לא יכול לעשות, מה אני אעשה? חזרתי בתשובה. אבל בלב שלו אומר, מתגעגע לימים של פעם. אבל יש אנשים שהם התקדשו כל כך, לא רק שלא מתגעגעים לימים של פעם, אלא נגעלים מאיך הייתי. איזה בושה, סירחון. אני מכיר אחד, לקח את התמונות של החתונה שלו, ראה איך הוא היה לבוש, חליפה ורודה, שערות כאלה עם כל מיני תסרוקות מוזרות, פפיון, הסתכל על אשתו איך היא הייתה בסמלת קלה, כמו בגד ים בכלל זה נראה. מרוב הבושה, תפס את כל האלבום, זרק אותו עם החמץ, למכירת חמץ, זרק את כל החתונות, עלה לו 20,000 שקל האלבום הזה. אמר, חס וחלילה, יום אחד שהילדים שלי בטעות לא ישימו יד על האלבום הזה, זה הסוף שלי. הראו איזה בהמה הייתי. איך הייתי מתלבש, איך הייתי חי, איך הייתי מתנהג, תראה את אשתי, ליום של החתונה שלה מתחת לשכינה, בחופה היא באה ארומה, כאילו שבאה לאמבטיה. בחופה שלה, היא לבושה כמו אחת שהולכת לה להתרחץ עכשיו. אוי לה בושה ואוי לה חלימה, ורואים שהווידאו מסריטים אותה וזה, ולא מזיז לה בכלל. מה נעשה? מסכנים ההורים, אלה שצריכים לעמוד מתחת לחופה, שהם כבר יותר שומרי מצוות, ויש להם איזה ילד חילוני, והם צריכים לעמוד איתו מתחת לחופה, והוא בא ככה איכשהו לבוש, ועם כל הפוזות שלו, והם צריכים לעמוד שם ולחייך למצלמות. נורא זה, אין מה לעשות, מה נעשה? אני מקווה שהם יחזרו בתשובה. שאלה טובה הוא שואל, למה הרבנים מסכימים לקדש כאלה אנשים? התשובה לכך היא, קודם כל יש הרבה רבנים שלא מסכימים, נתחיל בזה. בעד כל הון שבעולם לא באים לחלונה חתונה חילונית. יש רבנים באים, עושים את החופה ומיד בורחים. מה הסיבה לכך? החשבון הוא פשוט.
אם אף רב לא יסכים לקדש את החילונים, אז החילונים יקראו לאיזה חבר כנסת שהוא יקדש אותם, שהוא בעצמו כמו גוי גמור, כן, הוא לא יודע לקדש ואין שום ערך לקידושים שלו, ואז החילונים אף אחד מהם לא יהיה נשוי לפי דת משה וישראל, וכל הילדים שלהם יהיו מחוץ לנישואים, יהיה פה תוהו ובוהו. ומילא חייבים לעשות את זה לפי התורה, אז מה נעשה? זה שהם בוחרים לחיות כמו גויים, בעיה. אבל עכשיו הם מחליטים כן להתחתן כדת משה וישראל, כן שיהיה הרי את מקודשת לי, כן לתת לכתובה. אז אם הרב לא יסכים לזה גם כן לעזור להם, אז איך אומרים? עוד יותר הם יהיו על הפנים. אז אין מה לעשות, זה המציאות. אני רק אומר, יש רבנים שמחמת הקדושה לא יכולים להיכנס למקום הזה. איך שאנשים לבושים, הם לא יכולים להיכנס לשם. אין, זה הורג אותם, זה הורג להם את הנשמה, כי הם אנשים מאוד טהורים, קדושים, שומרים על העיניים, על האווירה, הם לא באים לכל מקום. איך שהם באים למקום הזה עם המוזיקה החילונית, ואנשים שיכורים ושוטים, וכל הפסמים, והרעש של אנשים עם העקבים, וכל הבלגן הזה, סדום ועמורה שם, ואחר כך הוא צריך לעמוד 40 דקות מתחת לחופה ולראות את אמא של הכלה והאי וכולם עם כל הספריים שלהם וכל הבגדים הפרובוקטיים שלהם. זה לא פשוט, מה אתה חושב? אתה חושב שזה קל להם? ויש כאלה שזה הפרנסה שלהם. איך אומרים? מקבלים על זה כסף, אז הם באים. כל אחד מהשיקולים שלו, כן. יש בעיה בעניין הטלפונים והאינטרנט. טלפונים בדור שלנו נהיו כמו מחשבים, כן? אינטרנט, כל אחד יש לו גישה חופשית, זה מסוכן מאוד. זה מתחיל מזה שהילדים, הנוער, משתמשים בטלפונים האלה וזה מוריד אותם לשאול תחתית, כי בלחיצת כפתור או שתיים הם רואים דברים שאחרי זה כבר להיות שומר מצוות, הדרך היא כמעט בלתי אפשרית. אחרי שהם ראו את התועבה שם, זה ממש משמיד את הנשמות. אז א', כל הורה יילחם באש ובמים שלא יהיה לילדים שלו בכלל טלפונים, בכלל. אני לא אומר שלילדים שלי אף טלפון, לא נותן להם שיהיה להם טלפון, אפילו לא טלפון כשר, לא מעוניין שהם יתכתבו אחד עם השני בטקסטים, אפילו שזה כשר, אין אינטרנט, לא רוצה. שף, תלמד, עזוב אותך משתיות, מה אתה צריך טלפון? בישיבה יש טלפון, אתה צריך משהו, לך תטלפן. מה זה? זה סתם יצר הרע. מי שאיכשהו נכנע ונתן להם טלפון, אז ודאי טלפון כשר. אבל זה לא הורס רק ילדים, זה גם הורס מבוגרים. מי שחייב טלפון לעבודה שלו, קודם כל יש פילטרים, שישים על זה פילטרים והגנות. שומעים? כי מספיק שבן אדם נכשל פעם אחת בזה, בדבר אסור, כבר לא היה שווה כל זה. זה מה? זה משמיד לך את הנשמה, זה מחליש אותך, זה מרחיק אותך מהשם. ואם אתה חייב את זה, כי זה הדרך היחידה שלך לצפות בהרצאות ולשמוע דברי תורה, אז יש עכשיו שני צדדים, כן? בתנאי שהצד השלילי חסום, שאין לך גישה לא למקומות שאסור להיכנס וכו'. הבנתם? זה כללים בטלפון, כמו כל מקום, גם ללכת ברחוב אסור. תלוי רק לאן אתה הולך. אם תיכנס לחנות שאסור, זה עבירה. תיכנס לחנות שמותר, אין בעיה. גם ברחוב שהולכים צריך לדעת, אסור להסתכל. הסתכלת, נכשלת. בדיוק אותו דבר כמו בטלפון, על זה לא מדברים. כולם מדברים על הטלפונים שזה נכון. אבל מה אם ללכת ברחוב בקיץ? זה אותו דבר בדיוק כמו הטלפון. להפך, יותר גרוע. כי לראות מוחשי בעיניים זה יותר גרוע מלראות בתמונה. מדאורייתא זה יותר חמור, תדעו את זה. לכן צריכים גם לדבר על מה שהולך ברחובות, וצריכים גם לצפוק על אלה שהולכים לחופי הים, וצריכים לדבר על דתיות שהולכות לחוף של דתיים, בימים מסוימים שזה רק לנשים, והמצילים שם גברים. האחד שוכבת שם עם בגד ים ליד גברים. יערק ולא יעבור, מה זה פה? אבל מה אני אעשה? זה המצילים היחידים שיהיה. אז אסור ללכת לים. תלכי לבריכה פרטית. או שלא תלכי בכלל, לא יחרב העולם. מותר לעשות עבירות בשביל ללכת להינפש בים עם כל הכיף שבדבר. אין היתר. ועכשיו שמעתי משהו שבכלל הרג אותי. שליד החוף בבת ים שם, איפה שיש חוף לחרדים, שיש שני, רביעי ושישי, חוף לבנים בלבד, מעבר לגדר יש חוף לדתיים, אבל מעורב. שמעתם כזה דבר? לא, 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 לא נתפס לי באוזן. אומר לי, כן, גברים עם זקן עד לפה, ואנשים שלהם עם כיסויי ראש, והם יושבים ביחד עם הבגד ים שם בר הים,
וזוגות זוגות. שומע, אחד בא עם אשתו והוא רואה את האישה של אחד אחר שיושבת לידו. חוף היה מעורב, סדום ועמורה זה. ואני לא מבין איפה הרבנים פה, תראה, אני לא חי פה, אז אני לא יודע מה אומרים, מה עשו נגד זה, מה מנסים, אני לא יודע. אני יודע שאם אני הייתי פה והיה לי את הכוח, הייתי סוגר את המקום הזה מיד, לא נותן לי שידריכו שם בכלל. בשום פנים ואופן לא. זה תאמין לי הרבה יותר גרוע מטלפונים. זה ממש במוחשי, רבוביה של אנשים שומרי שבת, עם זקנים, כזה חילול השם. אבל אתם יודעים, לכל דבר מחפשים היתרים היום. לצערנו הרב. טוב, אני רוצה להודות לכם, אני יודע שיש עוד הרבה שאלות, אבל לא נגמור עם זה, זה תמיד ככה. תודה רבה לניר, תודה רבה לכל שאר המארגנים, נא לקחת דיסקים פה ביציאה, יש לכם דיסקים בחינם, וגם מי שמעוניין בדיסק און קי ביציאה, תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. תודה רבה, אז כולם מצוות. אשריכם, אשריכם, אשריכם. שריכם, שריכם. יש אנשים שאומרים, כאילו של אלוהים, כל דברים, מי ברא איתנו? תגיד לו, זה רק שאלה כזאת, מי ברא, זה רק שואלים על חומר. חומר נברא, דבר רוחני לא שואלים כזו שאלה. זה לא, כי זה לא תלוי בזמן. כמה דקות, בואו נסיים עם הערבית, ואחרי זה אפשר יותר זמן לדבר. תודה רבה. ברוכים תהיו, ברוכים תהיו, ברוכים תהיו. ברוכים תהיו. שמחו להמשיך לשתף פעולה. דינה בת? בת רזלה. רזלה. שתתעורר בעזרת השם. שתתעורר ותחזור להכרה ותהיה בריאה ושלמה. אמן. טוב, נו, ערבית, יש כאן חזן או לא? עבוד,